בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 9/7/26, אני עם אלוף במילואים, חבר כנסת לשעבר, פרופסור איציק בן ישראל, במשרדו שבאוניברסיטת תל אביב. איציק, פעמיים חתן פרס ביטחון ישראל, היה ראש מפא"ת, יושב ראש סוכנות החלל הישראלית, וכיום משמש כראש מרכז הסייבר וראש סדנת יובל נאמן למדע, טכנולוגיה וביטחון באוניברסיטת תל אביב. איציק איש חיל האוויר, היה במלחמה קצין בענף חקר ביצועים וישב בבור של חיל האוויר בקריה בתל אביב. איציק, ספר את הסיפור שלך ובוא נתחיל מהרקע המשפחתי. בבקשה. שלום ובוקר טוב. קוראים לי יצחק בן ישראל, איציק בן ישראל, ואני נולדתי ב-49, שנה אחרי, אני תוצאה של חגיגות יום העצמאות, הכרזת העצמאות. להוריי, אבי חיים בן ישראל ואמי שרה לבית בביוף, זה משפחת תערובת, זאת אומרת פולנים ובוכרים, אמי בוכרית, ובזמן מלחמת יום כיפור שירתתי, כמו שנדבר אחר כך, בבור של חיל האוויר. נתחיל רגע מההורים. אבא שלי, לקח אותו אבא שלו, סבא שלי, שהיה רב ידוע מאוד, הוסמך על ידי החפץ חיים לרבנות ולדיינות על ידי מי שכתב את ערוך השולחן. לקח את ילדיו הסבא ב-36 מפולין ועלה לארץ מתוך תחושה שמשהו לא טוב הולך לקרות בו, חוץ משני הגדולים שהם היו כבר נשואים ונשארו ונספו בשואה עם משפחותיהם. אחד נקרא יצחק, השני נקרא אריה, השם שלי בתעודת זהות זה יצחק אריה. אבא הגיע לפה, בשלב מסוים מצטרף ללח"י, היה בקבוצה שמייסדים את הלח"י, אחרי שהיה פרס על ראשו מהמשטרה הבריטית, הוא היה מה שהבריטים קראו טרוריסט, שהטרוריסטים ביניהם זה אלה שפגעו במשטרה הבריטית, כן, הטרוריסטים של הלח"י זה לא פגעו במשפחות או באזרחים. אחרי שהטבעת התעתקה והוציאו פרס על ראשו, תפסו אותו פעמיים הבריטים, כל פעם עם שם אחר, בלי לדעת שהם מחזיקים את האיש שיש עליו פרס מבוקש. היה מודעה בלי תמונה, כי זה ככה הטכנולוגיה של אז, והטבעת התעתקה, והוא התנדב בשביל להימלט מהבריטים, התנדב לבריגדה, עשה קורס קומנדו במצרים, והלך להילחם עם הבריטים נגד הגרמנים, בהתחלה באיטליה ואחר כך בצפון אירופה. את אמא שלי הוא פגש במחתרת, היא הייתה בירושלים, העבירו אותו מתל אביב לירושלים, כדי שהבריטים לא יתפסו אותו, ושם הוא פגש את אמא שלי, והאהבה ניצתה, ופחות או יותר בהכרזת העצמאות, הם התחתנו, וכמו שאמרתי, אני תוצאה של החגיגות הללו. היא עלתה, אבא שלה, זאת אומרת, סבא של, יותר דיוק, סבא שלה, עלה מבוכרה לארץ בסוף המאה ה-19, היה איזה שליח ששכנע את היהודים שהמשיח הולך להגיע, בא לפה, קנה בירושלים בתים, הוא היה עשיר, וחזר בשביל להביא את כל המשפחה, נתקע בינתיים המהפכה הקומוניסטית, השתלטו על האזור של תשכן, בוכרה, ואי אפשר היה לצאת, אז הוא נתקע שמה עד שהבן שלו, סבא שלי, מצא איזו הזדמנות, וגם הם ב-36 עלו לארץ. למזלם, הטורקים ששלטו בארץ בזמן שהסבא עלה, רשמו הכל בטאבו, טאבו זה מילה בטורקית, רשמו הכל בטאבו, וכך שלא הלך לאיבוד כל הרכישות של הסבא, וככה אני הגעתי לעולם. אבי, אחרי שקמה המדינה, גייסו את כל האנשים הצעירים בגיל המתאים לצבא,
הוא הגיע לבקו"ם, דרך אגב, בקו"ם ברמת אביב, באיפה שהיום המחנה של תזמורת צה"ל, ושמה הגיע לבקו"ם ואומרת לו הפקידה שם, הוא אומר חיים. שם משפחה אמיתי היה גולדברג, הוא, כמו שהוא סיפר לי, אומר, אני כבר איזה 10 שנים לא מעז להגיד את השם משפחה האמיתי שלי, כל איזה חצי שנה אני מחליף תעודת זהות, בגלל הבריטים. אני ראיתי פעם את התעודות זהות האלה, על אחת כתוב חיים קרפוצ'יק, אחת ככה, כל מיני שמות משונים. מה אני אגיד עכשיו את השם האמיתי? היה לי מעצור, ומכיוון שלאבא שלי, ככה הוא סיפר לי, קראו ישראל, סבא שלי, אז אמרתי חיים בן ישראל, יעלה בן ישראל לתורה ויבוא, ככה אני בן ישראל. הוא התגייס לחיל האוויר, היה אחד מהראשונים, מהקימים של חיל האוויר, במערך המנהלה של חיל האוויר. הוא היה הראשון שקיבל, בזמן שהוא היה בתל נוף, הראשון שקיבל, קראו לזה, הפכו את קצין המנהלה למפקד טייסת מנהלה, ככה זה בחיל האוויר, נתנו לו דרגת סגן אלוף, הראשון שקיבל את זה בחיל האוויר זה היה הוא, אחר כך הוא היה מה שמקביל היום לרמ"ח פרט, לרמ"ח חוגרים במפקדת חיל האוויר, ופחות או יותר כשהוא השתחרר אני התגייסתי. אז היה המשכיות בזמן מלחמת יום כיפור, דרך אגב, הוא היה מפקד בירת מדה, זה היה שדה חירום שהוקם בסיני, ויש לי גם את כל התחקירים וכל הדברים שהוא כתב אחרי הם הותקפו על ידי המצרים, סיפור שלם. ממה שאמרתי הרגע אפשר כבר להבין שאת רוב ילדותי אני ביליתי בבסיסי חיל האוויר. דהיינו, בעיקר בתל נוף, בשיקול משפחות, וזה משהו אחר לגמרי, זאת אומרת, זו חוויה שהיא לא דומה כמו לגור בעיר או בקיבוץ או ככה. אני אתן לכם דוגמה אחת, שיש לה גם איזשהו משקל היסטורי כזה. כשאני הייתי בערך בין 11, משהו כזה, 12 אולי, יורי גגארין טס לחלל. עכשיו, עד היום, טיסה לחלל זה אחד הדברים ששובים את הלב של ילדים, לא משנה באיזה ארץ, מאיזה מוצא הם, לא משנה אם זה בן או בת, כולם רוצים לטוס לחלל, ופתאום אני, ילד בן 11, 12, שומע שברדיו, כן, אז הכל היה ברדיו, שיורי גגארין טס לחלל, לא, ובאותו זמן, במקביל, מדינת ישראל יורה את הטיל הראשון שלה, קראו לו בכיסוי של רקטה מטאורולוגית, כולם זוכרים את השביט המקורי, ואז אני מחבר אחד ועוד אחד, ואני אומר, אוקיי, אני עכשיו אבנה לי טיל שיטיס אותי לחלל. עכשיו, אתה רוצה לעשות את זה בתל אביב, או באיזה קיבוץ, זה קשה. אבל אם אתה גר בתל נוף, שם ישבה אז יחידת ההחזקה האווירית, י"א-א', המרכזית של חיל האוויר. ואני הייתי ילד שהתחבר עם הטכנאים, ושביקש מהם להלחים משהו, הם הלחימו, וביקשתי ככה. ביקשתי מהם שיחברו לי מצינור שעשיתי, יעשו לי אותו בצורת רקטה. המנועים, הוצאתי את התאי בעירה, הוצאתי מהסיפולוקס, וצריך חומר עודף, שיעיף את זה לזה. הלכתי למטווח, אספתי כדורים עקרים, אבק שריפה. אני כבר אומר, אם מישהו מקשיב לזה והוא ילד שידע שזה לא דבר שמותר לעשות, גם בסוף אני כבר אקדים את המאוחר, זה התפוצץ לי ועד היום יש לי רסיסים בגוף, אבל אני עדיין בהתחלה, בניתי רקטה, גודל כזה בערך, עם גפרור, אני מצית את המנועים, וזה עף לחלל. מה זה חלל? בערך עד הגובה של עמודי החשמל, של החוטי חשמל. בשבילי זה היה צעד ראשון לזה, עד לאותו יום שאני מדליק, זה עף, עובר את חוטי החשמל, ונופל על ג'יפ שנוסע על הכביש. בג'יפ יש 2 אלופי משנה צנחנים, אז באותה תקופה הצנחנים
הבסיס שלהם היה בתל נוף, ויוצא, המח"ט היוצא והמח"ט החדש הנכנס, חוזרים מהטקס החלפה, ונוסעים לי בג'יפ, ופח, נופל להם על החלון הרקטה, הטיל שלי. לא קרה כלום, כי זה דבר קל ולא כבד, ולא נשבר אפילו החלון, אבל אחד מהם מתרומם, רואה ילד בורח בין הבתים, ומיד רץ, מרים אותי באוזניים ממש, שם אותי על הג'יפ, נוסעים למשרד של אבא שלי בבסיס, הוא היה סגן אלוף אז, ומרידים אותי עוד פעם באוזניים, מביאים אותי ככה צורח, ואבא שלי אומר לו, תעזוב את הילד, אתה לא רואה שהוא צורח? אז הוא אומר לאבא שלי, מה זה נקרא תעזוב את הילד? זה הבן אדם הראשון בעולם שיגיד תודה. הבן אדם הראשון בעולם שירה עליי טיל ונשאר בחיים. המח"ט היוצא זה היה, קראו לו אריק שרון. אחר כך, בהמשך ההיסטוריה, כשאני הייתי ראש מו"פ תת אלוף, הוא היה שר ביטחון, אז יום אחד תפסתי איזה דקה לפני דיון, לפני התחלת דיון, אמרתי לו, תגיד, אתה זוכר את האירוע הזה שירה עליך ילד הוא אומר לי, רק אל תגיד לי שזה אתה. ככה התחילה ההיכרות שלי עם אריק שרון, כשאני ילד והוא מח"ט היוצא של הצנחנים. בכל אופן, בהמשך, למדתי בגימנסיה הרצליה, אני רוצה עוד לחזור קצת לילדות כילד בבסיסים הצבאיים, קצת חוויות, או מה הרגשת? הרגשת שאתה בן של סגן אלוף, ואתה שונה קצת מהילדים האחרים, או שהייתם חבורה של ילדים בתוך הבסיס? החיים בבסיס, אין דרגות שם. אין, אבא שלי זה, וזה לא כך, בשיכון משפחות, כן? היה לי מעמד בכורה רק בזכות העובדה שהייתי הילד הכי גדול. גדול זה כן, פעם ראשונה שבאתי לבסיס הייתי בן 5, אבל הילד הכי גדול בשיכון משפחות. לא בגלל שאבא שלי סגן אלוף או לא, גם אחד מהחברים הטובים שלי לילדות שמה, דובי יופי, אביו, דובי ורמי, כן, הם היו דובי ושני התאומים, אביו היה מפקד הבסיס, זו דרגה יותר גבוהה, אבל צעיר ממני באיזה שנתיים, אחר כך הוא היה מפקד טייסת בחיל האוויר, בשנים שאנחנו מדברים, עד היום אנחנו שומרים על קשרים, אחותו התחתנה עם בנו של עזר ויצמן, זיכרונו לברכה, זה הכל זה ככה בבסיס, זה מין משפחה קטנה, לומדים מחוץ לבסיס, כי אין בית ספר בבסיס, אז למדנו בהתחלה בכפר בבית אלעזרי, שהוא סמוך לתל נוף, ואחר כך בקיבוץ פעם יותר גדול, קיבוץ גבעת ברנר, חיים מעניינים. אחר כך עברנו, אני למדתי בגימנסיה הרצליה, עברנו לנווה מגן, קודם למעוז אביב, אחר כך לנווה מגן, זה לא חשוב כל כך הסדר, ובנווה מגן באותו רחוב עם עזר ויצמן, בר לב, זה היה אז שכונה שבנו אותה למשרתים בצבא, כמו הרבה תוכניות לפני זה ואחרי זה. היו שם איזה, ברחוב שלי היו איזה 5 אלופים, זה בלי לספור אותי, אני הייתי אז ילד. למשל עזר ויצמן, זה 100 מטר מזה, עם הילדים שלו, ועם הבת שלו שהתחתנה עם דובי יפה, נדמה לי שקודם אמרתי הפוך, אבל זה לא חשוב, ככה גדלתי, זו הסביבה שבה גדלתי. למדתי בגימנסיה הרצליה בתל אביב, ויום אחד 67, אנחנו מגיעים ל-67, מלחמת 6 הימים, יותר מלחמות לא היו עלי אדמות, כידוע לך, וזה ככה לפחות היה, זה מה שהיה בראש של האנשים, ואני החלטתי לבחור במסלול של עתודה אקדמית. מצאתי את עצמי בקיץ 67, אחרי 6 הימים, מתחיל לימודים באוניברסיטת תל אביב, לתואר ראשון משולב מתמטיקה פיזיקה באוניברסיטה בתל אביב.
יש איזה חוויות מיוחדות מהתיכון בגימנסיה הרצליה? יש, אבל הן לא קשורות אחרי זה להמשך דרכי, נעזוב. אני מתחיל את הלימודים, זה מפליא לחשוב כמה קטנה הייתה מדינת ישראל ב-67, אנחנו היום כ10 מיליון איש, קשה לנו לזכור, אז היינו זה פחות מ3 מיליון איש. כל המחזור למתמטיקה, פיזיקה, מי שלמד תואר ראשון במתמטיקה ובפיזיקה, כל המחזור היה איזה 80 סטודנטים. זה קשה להבין, היום זה מספרים בסדרי גודל אחרים. מהם איזה חצי בערך היו עתודאים, והחצי השני היו כאלה שלומדים אחרי צבא, או שלומדים מטעם הצבא, כן. ואז זה כמה ימים אחרי שאני מתחיל ללמוד, אומר לאבא שלי, הוא אומר, תגיד, יש לך בכיתה אחד בשם עמוס, טייס בחיל האוויר? אני אומר לו, בטח, עמוס הוא נורא אהוב בכיתה, הוא היה מפקד טייסת בששת הימים, זה מפקד טייסת, גם היום זה עניין רציני, אחרי ששת הימים זה חצי אלוהים, כן, אחרי הסיפור ששת הימים, בטח שיש, זה, תקשיב, אני נפגשתי איתו לפני כמה ימים, אומר לי אבא שלי, הוא לא כמוכם העתודאים, אתם בני 18, זה הרגע עשיתם בגרות, אתם זוכרים עוד את כל הנוסחאות באלגברה וכל הדברים הללו, הוא בן איזה 35, משהו כזה, היה מפקד טייסת, כל חייו רצה ללמוד פיזיקה, סוף סוף נתנו לו על חשבון חיל האוויר ללמוד, והוא לא זוכר כלום, זה לא כמוכם, הוא לא זוכר את כל הנוסחאות האלה מהילדות. תעשה טובה לאבא שלך, תעזור לו בלימודים. וככה התחברתי לסגן אלוף, עמוס לפידות, של ימים נהיה מפקד חיל האוויר כמובן, ומה זה קרה, התחברתי, היינו יושבים, הוא היה רושם את ההרצאות עם עט, עם 3 צבעים, היה לו כאלה רפילים שהיה מוריד בזה, כל צבע היה לו משמעות, אני רוב הזמן לא הייתי בשיעורים, הכרתי את החומר, אבל פעם באיזה שבועיים הייתי יושב איתו, ואנחנו עוברים ביחד על המחברת שלו, אני ככה משלים את החומר, וגם הוא, אני מסביר לו מה זה, והתחברנו. מזל גדול, כי הוא בעצם די חילץ אותי מהצד הבא שהלכתי אליו. אז כל העתודה זה היה מסלול אחר, לא כמו היום. אתה עושה בחופשים, אתה עושה כל מיני קורסים, סדרות, עניינים, המסלול כולו קרבי. אם יש מלחמה, מגייסים את העתודאים כפלוגה, ויש ששת הימים שהייתה קצת לפני זה, למשל, ארמון הנציב נכבש על ידי פלוגה של עתודאים כזאת, שהיו סטודנטים בזמן שהמלחמה פרצה. ואתה גומר את זה, אתה מגיע לבקו"ם, ואומר לך, אם אתה רוצה שנשלח אותך ליחידה, שתעשה שימוש בכישורים החדשים שלך של מתמטיקה פיזיקה, אז אתה צריך לחתום שנה. זהו. ואם לא, אנחנו שולחים אותך לתעלה, ואני העדפתי לתעלה. אני הייתי ממם בתעלה, במעוז שנקרא הכפר, אחד צפונית למזח, שכל בוקר היה קם ועם הרבה טרוניות, אני והמחלקה שלי היינו פותחים תציר בין המעוז שלנו ובין המעוז הדרומי לנו, שזה המזח, לאורך תעלת סואץ, ודי נהניתי מהפעילות הזאת. חוץ מזה, אמרתי למה טרוניות, חוץ מזה שזה בשעות שכולם אוכלים ארוחת בוקר, ואנחנו חוזרים אחרי ארוחת בוקר, אז זה מה שגרם לתלונות. מי שחילץ אותי, אמרתי לכם, מהתעלה, חילץ במחאות, כי זה היה בהתשה, כן? הסיבה, אני רציתי לחזור, שאמרו לי, או שאתה חותם שנה, נשלח אותך לאיזו יחידה זה, ואני אמרתי, לאן שלחו אותי אם אני לא חותם? אמרו לי להתשה, אמרתי, מצוין, זה מאוד נהניתי בעניין הזה. מי שחילץ אותי משם, זה אותו עמוס לפידות שהזכרתי אותו קודם.
הוא קיבל תפקיד במחלקת אמל"ח בחיל האוויר, היה רמ"ח אמל"ח, והוא אמר לי, תקשיב, יש בענף אמל"ח, במחלקת אמל"ח בחיל האוויר, לא קראו לזה מחלקה, אבל זה לא חשוב, זה כמו, אני משתמש בשמות של היום, כן, אבל זה התפקידים. במחלקת אמל"ח של חיל האוויר יש ענף שנקרא ענף חקר ביצועים. ענף חקר ביצועים זה לא כמו שאתה חושב, הוא אמר לי, משהו שקשור לביצועים בכלל. זה בכלל טעות תרגום מאנגלית. אני אתעכב עליה רגע, כי זה בהמשך ביליתי שנים רבות שם. באנגלית זה נקרא Operations Research. Operations, כמו שכולנו יודעים, זה לא ביצועים, זה לא Performance, זה לא כלום, זה Operations, זה מבצעים. הפעם הראשונה שדבר דומה לזה הוקם אי פעם בעולם, זה היה בחיל האוויר הבריטי בזמן מלחמת העולם השנייה. חיל האוויר הבריטי בזמן מלחמת העולם השנייה, ביוזמה של דוקטור אחד שנקרא דוקטור ג'ונס, הגיע למסקנה שהתכנון המבצעי שלו, של חיל האוויר, היו שני חילות אוויר במלחמת העולם השנייה אצל הבריטים. אחד האחראי על ההגנה האווירית על שמי בריטניה, זה הרויאל איירפורס, הרף, והשני חיל המפציצים, שהוא בכלל יש לו תפקיד אחר, מפקד אחר. תפקיד אחר להפציץ מטרות ביבשת, כן, במלחמה נגד גרמניה. הרויאל איירפורס היה מאוד לחוץ. למה? כי הגרמנים בנו כוח תקיפה גדול, שאחרי זה כולנו מכירים את הסיפורים שכן גם בא לידי ביטוי במלחמה, ואיך אנחנו מנגן על שמי בריטניה עם חיל האוויר היחסית קטן שלנו, ועלה בראשו של מישהו הרעיון, שזה צריך לעשות עם גיוס המדע לטובת התכנון המבצעי, לא רק לטובת בניית כלי מלחמה, מה שאנחנו קוראים בשפה שלנו פיתוח אמל"ח, אלא התכנון המבצעי. אז הקימו במחלקת מבצעים של חיל האוויר הבריטי, במלחמת העולם השנייה, מדור, שהוא נקרא מדור תכנון מבצעי, שישבו בו פיזיקאים, מתמטיקאים, כמו הדוקטור ג'ונס שאני הזכרתי אותו לפני רגע, וגם הוא עלה לתהילה מהר מאוד בזמן המלחמה, וחיל האוויר שלנו, שהוקם על ידי יוצאי חיל האוויר הבריטי, אנחנו זוכרים, כן? מיד על לטוס כשקמה המדינה. הוקם על ידי יוצאי חיל האוויר הבריטי. חיל האוויר שלנו מההתחלה היה לו בהתחלה צוות, ואחרי זה מדור, ואחרי זה אם אני מגיע איתכם לשנות ה-70, זה כבר נהיה ענף בראשות של סגן אלוף, שעושה את התכנון המבצעי עד היום, כן, זה ככה עד היום, כשאנחנו שומעים שתקפו את איזה בונקר, שישבו שם חמינאי וכל חבר המרעים שלו, וזה נהרגו איזה 30 איש, כל צמרת הצבא או משמרות המהפכה, זה נדמה שזה קל, כן, מה, באים, זורקים פצצה, חוזרים, יש שם המון תכנון, בתים מודרניים בנויים כך, שאתה לא יכול להפיל אותם עם פצצה אחת או שתיים, וגם לא באופן אקראי. אתה צריך לדעת בדיוק באיזה אלמנט של המבנה לפגוע, ולעשות זה עם טיימינג, שהפיצוץ של הפצצה הזאת, והפיצוץ של הפצצה הזאת, גלי העדף מהם יגיעו לנקודה שאתה רוצה להגיע אליה באותו זמן, זה דורש הרבה חישוב ודברים כאלה, וזה היה ההתמחות של ענף חקר ביצועים. אז אומר לי, עוד לא התגייסתי, כן, אני עוד במשא המתן הזה, עם בקו"ם, אומר לי, עמוס לפידות, יש ענף חקר ביצועים, אני הולך כנראה להיות רמ"ח אמל"ח בתפקיד הבא שלי. הענף הזה כפוף ארגונית למחלקת אמל"ח, באופן מעשי הוא מבלה את רוב זמנו במחלקת מבצעים, כי העבודה הזה, למה הוא בכלל באמל"ח? כי אתה יכול להשתמש באותם המודלים של המתמטיים, הכלכליים, של חישוב, לא רק בשביל לתכנן באופן מבצעי איך חיל האוויר צריך לתקוף משהו או לבצע את משימותיו, אלא גם באותם המודלים להשתמש בשביל להחליט על בניין הכוח של חיל האוויר. מה הוא כן צריך, מה הוא לא צריך, כמה צריך מזה, כמה צריך לכן הוא גם עושה את, שתי המחלקות הוא משרת,
ואני שולח אותך, מציע לך, כן? שאתה תשכח לפתוח ציר כל בוקר, יכולים לעשות עוד הרבה. כל זה בגלל ההיכרות שאמרתי לכם, המקרית, כן? שאנחנו למדנו ביחד. וככה אני יום אחד, בתחילת 71, אחרי שסיימתי את התואר הראשון בהצטיינות יתרה, במתמטיקה פיזיקה באוניברסיטת תל אביב, למעשה כמעט גמרתי את התואר השני, ואני מוצא את עצמי בסופו של דבר בענף חקר ביצועים בחיל האוויר. אני רוצה רגע לשאול אותך, מתי התחילה האהבה שלך לפיזיקה, מתמטיקה, חקר ביצועים? זה אהבת ילדות? זה מהנערות התחיל? זה אני זוכר את עצמי, הזיכרונות הכי קדומים שלי, זה מגיל 5, כי לפני זה אני זוכר רק מה שאמא שלי סיפרה, כן? לא זוכר את האירועים עצמם, משם. למעשה זה תוצאה של חינוך, של ההורים שלי בכלל, במיוחד אמא שלי, כן? זאת אומרת, אני הייתי ילד שהוא טוב בלהכפיל ולחבר ולחלק, וזה דרך אגב אותו דבר, הילדים שלי עד היום. אני זוכר עד היום את אחד הילדים שלי, שאני מלמד אותו לחלק כשהוא בגן, כן? ואז הוא שואל אותי, כמה זה חצי לחלק לשליש? וגם עושה בלי שהוא יודע לכתוב את הדברים האלה, זה הכל בראש, וגם עושה את החשבון נכון, ואני זוכר את עצמי נדהם רגע מהזה, ושהייתי ילד בשיכון שרץ בין הזה, כולם היו אומרים, זה יגדל, יהיה פרופסור באוניברסיטה למתמטיקה פיזיקה. אז אם תשאלתי מתי זה התחיל, היום אני יודע גם לשחזר, מה שאז לא ידעתי, את כל המסרים הסמויים, שאמא שלי אפילו לא ידעה שהיא מעבירה לי, כן? בחינוך, שדחפו אותי לכיוון הזה. אני אתן לך דוגמה אחת. כמו כל ילד, הוא הולך לישון, האמא מספרת סיפורים. אז אמא שלי, איזה סיפורים הייתה מספרת? מה שסיפרו לה שהיא הייתה ילדה, שזה מהתנ"ך. סיפוריה, כן, היא באה מבית דתי. שני הבתים, דרך אגב, אבא שלו היה רב, אמא שלי לא היו ברבנות, אבל היו בית דתי. ספר לי את הסיפור של סדום ועמורה. זה סיפור חינוכי באיזשהו מובן, כי אם אתה לא תתנהג כמו שצריך, אלוהים יעניש אותך. אלוהים אומר לאברהם, תקשיב, סדום ועמורה מלאות רשעים, אני הולך להחריב אותם. אומר לו אברהם, רגע, מה זה רשעים? אין שם צדיקים? אם יש שם 1,000 צדיקים, מה אתה תכריע? או 100 או 40? כל פעם הוא אומר לו, לא, 100 אני לא אשמיד. ו40? הוא אומר לו, 40 אני לא אשמיד. ואחד אני לא אשמיד. מחפש אלוהים, לא מוצא אפילו צדיק אחד בסדום, מזה בא לנו הביטוי, ומשמיד את סדום ועמורה. אז תראה איזה מסר סמוי יש בזה, שאפילו אמא שלי לא הייתה מודעת לו, כן? קודם כל, אתה יכול להתווכח עם אלוהים. עם אלוהים. זאת אומרת, לא מדובר על להתווכח עם אנשים. הוא אמר לך משהו, אולי זה לא בדיוק ככה, אולי אפשר אחרת. אתה עושה איזה סוג של ויכוח, לא עם חבר שלך, עם המפקד שלך בצבא, כן, תכף נגיע לצבא, תראה שזה, השתמשתי בזה באופן, בלי שידעתי בכלל, כן, זה החינוך שאני קיבלתי באופן סמוי כזה, מוסתר, כל הזמן, כולם אומרים ככה, אני חושב אחרת, כן, אומר זה ככה, מותר, אם עם אלוהים אפשר להתווכח, גם אפשר ככה. לא ידעתי אפילו מה השורשים הפילוסופיים של הדבר הזה, לקח לי המון שנים עד שלמדתי את זה באופן אקדמי, ואני היום יכול לתת לך תיאוריה שלמה על הדבר הזה, אלא זה משהו בחינוך אינטואיטיבי, שקיבלתי אותו מההורים שלי, והוא כל הזמן היה ככה, כן, אני יכול לבוא הביתה, גם סיפור שאני זוכר, ואומר לאמא שלי מהגן, למדנו לחוות פסח, על יציאת מצרים, במשה רבנו, בגן. ואז היא אומרת לי, והסיפור נגמר בזה שהוא לוקח את אהרון אחיו, ועושה אותו המלווה שלו, ואחר כך הכהן הגדול. היא אומרת לי, למה דווקא אהרון כהן גדול? למה לא מישהו אחר? כן. עכשיו, זה לא סתם
שאלה ששואלים, זאת אומרת, זה לא עולה על דעתך בתור ילד לשאול למה משה, כן, אתה מכיר, אתה מספר סיפור. אז אני אומר לה, הגננת לא שאלה למה, לא אמרה למה. אז אני אומר, אם היא לא אמרה, אתה צריך לשאול אותה. אז אני למחרת הולך ואומר, למה דווקא את... ואז היא אומרת לי את מה שבמסורת היהודית מקובל, שמכיוון שמשה היה כבד פה, יעני מגמגם, אז הוא היה צריך מישהו שבכל הוויכוחים שלו עם פרעה וזה, אז הוא לקח את אחיו, ואחר כך, שהיה צריך להתחיל לנהל את כל ענייני הדת וכל מה שיצא מהסיפור הזה, אז כבר היה אחד שידע הכל ואת כל זה, לכן הוא התמנה לכהן הגדול. ואז היא אומרת לי, ואתה בטוח שהוא לא מינה אותו בגלל שהוא היה אח שלו? עכשיו תחשוב על ילד בן 5, שככה הוא גדל. כן? זה ברור שכל דבר מותר להטיל בו ספק. זה לא אומר שאם אתה הספק הזה, אז אתה לא עושה יותר כלום, אתה נכנע וזה, יש איזה מתודה, מה עושים עם הספק הזה. אבל מותר להטיל בו ספק, עדיף להטיל ספק, ואז זה כל מה שקרוי המהפכה המדעית של המאה ה-17, שגילו את הלוגיקה הזאת במאה ה-17, ניוטון והחברים שלו, כל זה אצלי, הכניסו לי לראש אמא שלי, בלי שמות ובלי תיאוריה, הכניסו לראש בגיל רך מאוד. הזכרת את אמא, מה האמא עשתה כל השנים האלה? אמא, סיפרתי כבר שסבא שלה עלה לארץ, חזר להביא את המשפחה נתקע, והיא עם אבא שלה, דיינו סבא שלי, הוא לקח את 3 ילדיו ואשתו, ועלו לארץ ב-36. אחרי שדרך אגב נתקעו, והיו כמה שנים באיראן, וזה לא סתם אני אומר את זה, כי האמא של אמא שלי, כשאמא שלי עוד הייתה ילדה בת 5-6, האמא שלה נפטרה בדרך, ומי שאימץ אותה זה השכנים, זה ככה היה מקובל בקהילה היהודית, ולימדו אותה כל אחד מה שהוא יודע, זה לימדו אותה לבשל, זה מה שצריכה אישה שהיא תהיה גדולה, אנחנו מדברים על לפני כמעט 100 שנה, במושגים של אז, ולכן האוכל היה תמיד בבית, בוכרי, פרסי, קורדי, דברים מהסוג הזה. עד היום אני הולך לחפש איפה אפשר לאכול קובה, או איפה אפשר לאכול... אשפלו. אשפלו כמובן, אתמול אכלתי במסעדה פרסית, עד היום. היא קודם כל באופן טבעי גידלה את האחים שלה, היא הייתה אומנם בת 6, אבל הם היו בני 4 ו3 או משהו כזה, אז היא גידלה אותם, ואחר כך הצטרפה ללח"י כמו שכבר הזכרתי, והתחתנה, השלימה את כל הלימודים שלא הצליחה להשלים לבגרות בגלל מלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות היא התנדבה, למרות שהיא דתייה, סיפרה לי פעם, אפילו עם שעת נפש כזה, איך היא באיזו הפצצה של הבריטים במצור, שכולם היו רעבים, איך היא לקחה סוס שנהרג בהפצצה ובישלה אותו. כי פיקוח נפש מציל שבת, כן, לא היה אוכל, הם כמעט מתו ברעב, והיחידה שהיא שירתה בה זה סמוך לירושלים, והשלימה את הלימודים, אחרי זה תואר באוניברסיטה, גם דחפה את אבא שלי לעשות אותו דבר, גם הוא עם הלח"י, דילג על השלב שקוראים לו תיכון, אבל הם השלימו ועשו, הם עושים תואר, הם עושים בגרות, פחות או יותר, כשאני עושה בגרות, כן, בשלב הזה. היא עבדה בכל מיני מקומות, בבסיס גם, בתל נוף, שגרנו בתל נוף, היא שמה ניהלה את הדואר, היא רצה להיות קרובה ולא לצאת רחוק, כי כל פעם היה צריך, עם התכשיטים שלה, אני ואח שלי, כן, כל פעם היה איזה אירוע, לדוגמה אמרתי כבר מקודם את הרקטה הזאת שיריתי, הרקטה הזאת התפוצצה לי, ואמא שלי בדואר, בבסיס, שומעת
פיצוץ, ישר רצה הביתה, היא לא שואלת, כן, מי מה מו, ישר רצה הביתה, רואה המון אנשים סביב הבית, והייתה שני מספרת איך ילדה אחת, היא שואלת, מה קרה, מה קרה? ואף אחד לא, ככה, לא יודע איך להגיד לה, כן, אני שכבתי שותה דם, אז ילדה אחת אמרה לה, יצחק התפוצץ, אבל הוא עוד לא מת. כן. זה אחד מהסיפורי ילדות שאני שמעתי מאמא שלי. אחר כך היא עבדה ברשות המים, מאוד רצה את החינוך. דוגמה, אני אתן לך, אנחנו גרנו בתל נוף, והגימנסיה הרצליה, שבה אמרתי שלמדתי, שעברה מיפו, מה שהיום מגדל שלום, כן, מהאזור הזה, עברה לתל אביב, רחוב ז'בוטינסקי, ניסתה לעשות איזו מתיחת פנים כזאת, וחילקה מלגות לתלמידים מצטיינים, עשתה איזה מבחן גם, לתלמידים מצטיינים מכל הארץ, ואמא שלי נורא רצתה, חינוך זה היה שיא העדיפויות בעיניה, אז דחפה אותי, הלכתי, זה, נבחרתי, קיבלתי מלגה. עכשיו אתה גר בתל נוף, ואתה קיבלת מלגה לגימנסיה ברחוב ז'בוטינסקי בתל אביב, זה לא הולך עם זה, אז את השנתיים הראשונות בגימנסיה, גרתי אצל סבא שלי הרב בתל אביב. גם זה למדתי הרבה, דרך אגב, כי הוא הוסמך לרבנות על ידי החפץ חיים, שאחד מהמוטואים שלו היה, אל תעשה תורתך קרדום לחפור בו. שזה יפה, ערך יפה, אבל אצלו זה הכל, אין חצי, 0 או 1. זאת אומרת, אסור למשל להתפרנס מהרבנות, כי זה עשית את תורתך קרדום לחפור בו. אז הסבתא שלי היה לה חנות לממתקים על זה, והוא היה יושב, לומד תורה כל הזמן, כותב בשוליים, חוץ מאת כל הסודות של המשפחה, מי נולד באמת מתי, וכל התאריכים הללו, כותב הערות, כותב ספרים, ואנשים היו באים, היה לו בית כנסת שלו, אנשים היו באים, הוא היה דיין גם, היו באים שהוא ידון בענייניהם, ולמדתי מזה המון, זאת אומרת, אני הייתי מקשיב מהצד, ולפעמים אני זוכר אירוע, הם היו הולכים, ואמרתי לו, סבא הרי, ברור לך שאלה משקרים, זה כל כך שקוף שזה לא, כן? אז למה לא אמרת להם, כן? אתם משקרים, אני פוסק לטובת השנים. אז הוא אמר לי, תראה, ברור לי המון דברים, אבל מה, אם אני אפסוק לטובת אלה מהיום יהיו אויבים שלי. אם אני אפסוק לטובת אלה מהיום אויבים שלי. אז אני מוליך אותם לאט לאט, להגיע לבד למסקנה שאני רוצה שהם יגיעו אליה, והוא היה מצליח. למדתי מזה הרבה מהזה אצל הסבא. בסופו של דבר שכנע אותי סגן אלוף, שזה תכף נהיה אלוף משנה, עמוס לפידות, להגיע לענף חיק ביצועים. במה הוא שכנע אותי בעיקר? אנחנו מדברים על התשה, בזה שזה הפעם הראשונה בהיסטוריה של חיל האוויר, שטילי קרקע אוויר, היה אירוע סוללת טילי קרקע אוויר מסוג שנקרא SA3, ירתה והפילה מטוס פנטום ישראלי. זה ישנה את כל תורת הלחימה של חיל האוויר, זה אלמנט חדש, כן? היה תמיד נון מהם, תותחים וזה, אבל זה ישנה את כל תורת הלחימה של חיל האוויר, ומי כמו ענף חיק ביצועים נמצא בדיוק במקום הנכון בין המלאך לבין מבצעים, בשביל לפתח עכשיו תורת לחימה חדש, ואנחנו צריכים אנשים כמוך. כמוך זה שאני ראיתי שהם בלימודים טובים, כן, זה היה כמוך, זה היה ההיכרות. ואני מוצא את עצמי לענף חיק ביצועים, לא גדול, זאת אומרת, היו אז, אני חושב, בהתחלה איזה 10 אנשים, משהו כזה, היום זה פי כמה יותר גדול. כולם אבל נבחרו בקפידה, אז כמובן הייתי צריך לעבור את מבחן הקבלה. כן, זה לא סתם. מבחן הקבלה, מי שהיה ראש הענף הזה, יצחק רביד, או בהתחלה שהגעתי זה עוד היה מדור, אחר כך זה נהפך לענף, זה לא חשוב, אבל לא היה ראש, יצחק רביד, בן אדם, אחד
האנשים החכמים ביותר שהכרתי בחיים שלי. הוא עשה לי את הבחינה, ואחר כך הוא סיפר לי, שנים אחרי זה, הוא סיפר לי שהיה לו 2 מועמדים, אני ועוד עתודאי אחד שסיים יחד איתי את העתודה באוניברסיטת תל אביב, היינו ביחד, היינו בני זוג במעבדה אפילו, אחר כך הוא נהיה פרופסור לפיזיקה, הוא סיים הוא בחן אותנו, את שנינו, והוא נורא התלבט בין הבחינה שלי לבחינה שלו, את מי הוא יש לו, היה לו תקן אחד, את מי הוא ייקח לחקר ביצועים, והוא ישב, חשב, והחליט לקחת אותי. עכשיו רק שתדע שהבחינה, זה לא בחינה במתמטיקה פיזיקה, זה לא שואלים אותך משהו לחשב, אתה רואה בזה, אלא הבחינה זה לשאלה, השאלות שהיו בבחינה הן בלתי פתורות בעצם, אין להן פתרון אמיתי. כל העניין הוא שנותנים לך את הבחינה, אתה מתיישב, וחוזרים אחרי, אומרים לך, תפתור, אנחנו נחזור עוד חצי שעה נראה, חוזרים אחרי חצי שעה, אם רואים אותך שאתה עובד, מחשב, וזה, לא הבנת כנראה את השאלה, לך הביתה. אם אתה אומר להם, רגע, אבל חסר לי פה נתונים, אין שם מספיק נתונים, אי אפשר לפתור אז אומרים לך, איזה נתונים חסר? אז אתה צריך להגיד, חסר לי מה העלות של מטוס, או מה המשקל של פצצה, או כמה עולה אונייה, כי זה היה מהבחינה שלי. אז הבוחן אומר לך, תניח אותם. אני לא אגיד לך כמה הם, תכתוב את המספרים שלדעתך זה עולה, ותעשה את ההמשך עם זה. בזה גם הוא לומד, אם יש לי חוש פרופורציה נכון, אם אני קרוב להערכה דברים של הדברים או לא, ובסוף משוחחים על זה, מדברים, שואלים שאלות, ולמה לא עשית ככה וככה, זה מבחינה רעיון כזאת, ואתה מתקבל. אז הוא חשב, והחליט לבחור אותי. סיפר לי אחרי שנים, שאיזה רבע שעה אחרי זה, נכנס רמ"ח אמל"ח שעוד היה אז כשאני הגעתי, אשתו למדה איתי בתיכון, והיא אמרה לו לרמ"ח, איציק, אתה מוכרח לקחת אותו. אז הוא נכנס, כשבאמצע שראש המדור לחקר ביצועים, ראש הענף, ישב וכתב את החוות דעת למה אותי הוא בוחר, הוא נכנס ואמר לו, היה לך פה, בחנת, כן? תיקח את בן ישראל. ואז הוא אמר, מה? לי יגידו את מי לקחת, או את מי לא לקחת? אני מחליט לבד, קראתי את זה, זרקתי לפח, כתבתי חדש על השני. לפני שמסרתי, אמרתי לעצמי, בעצם, כך הוא מספר לי, כן? בעצם, הרי אני החלטתי לבד שאני לוקח את בן ישראל. מה? זה מוגזם שאני בגלל זה אני אקלקל, זאת אומרת, כפסע היה בין זה ובין זה שאני לא אגיע בכלל לענף חקר ביצועים. עכשיו מגיע קצין צעיר, אומרים לי, אתה יודע, יש בעיה חדשה, סוללות טילים, אתה מופקד על פתרון הבעיה. תביא רגע רעיונות, נתחיל לדון בהם בענף, בזה ננסה ונפתח אמצעים. אמרתי לך, זה 71 הדבר הזה, ואני מתחיל ללמוד מה זה הסוללות טילי קרקע אוויר האלה. זה הדבר הראשון שעשיתי כשהגעתי לחיל האוויר. היו 3 סוגים של סוללות טילים, שנדבר על יום כיפור, זה יהיה במרכז הסיפור. סוללת SA3, SA2, ויחד איתי לחיל האוויר, ממש באותם חודשים שאני מגיע לחיל האוויר, קוראים 2 שינויים מכריעים באמל"ח של חיל האוויר. א', דבר אחד כבר הזכרתי, חיל האוויר מקבל מטוסי פנטום, וב', המצרים והסורים מקבלים סוללה חדשה מסוג SA6. עכשיו, זה מגיע פעם ראשונה למדינות האלה, כשאני, בזמן הסיפור הזה שאני מספר לך, שאני מגיע לענף חקר ביצועים. לא יודעים על זה כלום. המודיעין על זה זה רק מה שקיבלנו מהמודיעין האמריקאי. בדרך כלל, כשהסובייטים היו מספקים אמל"ח לשלוחיהם במזרח התיכון, בעיקר סוריה ומצרים,
קודם כל, את המערכת הזאת שהם היו מפתחים איזו מערכת חדשה, קודם כל היו מציבים אותה סביב מוסקבה. אחר כך סביב רוסיה, בכל רוסיה. אחר כך המדינות הנשלטות על ידי האימפריה הסובייטית, בכל העולם הסובייטי, עדיין בתוך ברית המועצות. אחר כך מוציאים אותם לבני הברית שלהם בעולם. יש כמה מועדפים, זה היה קובה, לא, המזרח התיכון הוא לא בשיא העדיפות, בסוף זה מגיע גם למזרח התיכון. בינתיים היה זמן לכל העולם, האמריקאים בעיקר, בחוץ, שזה בחוץ, ומעבירים ביחסים שהיה לנו, העבירו את המודיעין עלינו, ללמוד מודיעינית מה התכונות של הסוללות טילים האלה. פה ה-SS6, בגלל שבהתשה המצרים מתברר להם שהם לא יכולים להתמודד עם חיל האוויר הישראלי, באו בטענות לסובייטים, אמרו להם, תן נותנים לנו אמל"ח, המטוסים שלכם, הטילים שלכם, הטילים לא פוגעים, המטוסים לא טובים כמו, מפילים לנו אותם היהודים עם המטוסים האמריקאים. התחילו להתייאש מהאמל"ח הסובייטי, אז הסובייטים החליטו, הם לוקחים את ה-SS6, שזה בינתיים רק סביב מוסקבה, שמים אותו גם במצרים ובסוריה. וככה הגיע, יחד איתי לחיל האוויר, הגיע ה-SS6 לזה, כשהמודיעין שיש אפילו לאמריקאים הוא קלוש. לא רק קלוש, אני יכול להקדים קצת המאוחר ולהגיד לכם שהיה שגוי. לקח לי זמן להבין שהוא שגוי, אבל זה בעצם הדבר הראשון האמיתי שהתחלתי לעשות בחיל האוויר, זה להבין מה זה SA6. אבל באותו זמן כבר אנחנו בהפסקת האש, ולא יורים טילים. באותו זמן אנחנו בהפסקת האש, ולא יורים טילים, אבל אנחנו יודעים שיש SA6, צריך לנצל את הזמן, כן? כי אנחנו צריכים לדעת איך באמת אני יודע, איך אני אוסף מודיעין, זו שאלה. יתרה מכך, הם ביקשו מהמצרים לא לקרב את ה-SS6 לאזור הלחימה עדיין או לאזור התעלה. שמו אותו באסואן, ומהסורים באזור דיר אזור, שזה גם כן על גבול טורקיה, כן? הדבר הזה. כדי שלא יהיה קרוב, שלא יוכלו היהודים לאסוף על זה מודיעין. אם צריך לשדר מפעם לפעם בשביל האימונים, יש תדרי חירום, שלא יוכלו אפילו לקלוט את התדרים, אפשר לקלוט ממרחקים עצומים, עם אלינט, עם מודיעין אלקטרוני. שאנחנו מה שנקלוט לא נוכל להשתמש בו במלחמה, כי זה תדרי חירום רק, זה לא, סליחה, לא תדרי חירום, תדרים לתרגיל, ורק במלחמה יש תדרי חירום שמופיעים פעם ראשונה, ואתה לא יכול להתאים את המערכות האלקטרוניות שלך להילחם בהם. במצב הזה אין על מי לסמוך, אלא על מה שהאמריקאים אומרים. והאמריקאים אמרו לנו, זה טיל שהוא לטווח של 60 או 55 קילומטר. היה לנו SS3 קודם, זה טווח בערך 30 קילומטר, SS2 40 קילומטר, ואני מדבר על מטרות בגובה נמוך, ו-SA6 זה 50 ומעלה, 55 קילומטר, משהו כזה. הייתה לי אתמול פה פגישה עם טייס בחיל האוויר ביום כיפור, ונזכרנו שכשהטייסים ישבו בקוקפיט וטסו ביום כיפור, היה להם בג'יסות, היה להם בחליפה, טייס, היה להם כזה קרטון ששמים על מניילנים אותו, כן? כתוב בניילון, ששם כתוב כל סללה מה התכונות שלה, שיצאו למלחמה שכתוב SS6, 55 קילומטר. ואני בקצין צעיר, אומרים לי, בבקשה, תבדוק את הדבר הזה, איך אני בודק? אין לי מודיעין משל עצמי, אתה פונה לגופי המודיעין של חיל האוויר, והם אומרים לך את מה שהאמריקאים אומרים. אין לנו עדיין מודיעין משל עצמנו. וזה הפסקת אש, ההתשה נגמרת, ואנחנו עכשיו בהפסקת אש, עד לאותו יום, שבו הסורים החליטו לעשות תרגול לפריסה בלבד, כי לא רצו לשדר קרוב לגבול שלנו. אם תהיה מלחמה, הטול ה-SS6, בניגוד ל-SS2 ו-3,
ה-S6 היה לו גם יכולת ניידות, יותר קל לפרוס אותו, ולכן אם תהיה מלחמה, אנחנו נפרוס אותם קדימה, להגן על הדיוויזיות שינסו לכבוש את רמת הגולן. אז הם עשו על זה תרגיל פעם אחת. הפעם אחת בתרגיל הזאת, אנחנו ניצלנו את ההזדמנות שהם פרוסים לכמה ימים סך הכל. פרוסים בקרוב לגבול שלנו, ושלחנו מטוס צילום, אם אני לא טועה, הטייס היה אביעם סלע, שאחרי זה התפרסם בזכות עצמו, ועוד יחזור לסיפורים שלי לא מעט. צילום, לא הצילום הרגיל שאתה עושה בגובה, כי כשאתה עושה צילום בגובה, ה-S2 וה-S3 יורים בך. אתה צריך לעבור מעל המטרה, יש שם לא רק S6, גם S2 ו-S3. הם יורים בך ומפילים, והפילו לנו מטוסי צילום, שפורר, האלוף, שפר, שפורר, כן, בזה, גדעון שפר, הוא פעל ככה ואחרים, לא בהיותו אלוף, אלא בהיותו טייס צעיר. אז ניצלנו את זה שסולחת הייתה די קרובה יחסית לחרמון, ואז אתה מנצל את זה שאתה מוסתר רוב הדרך, כי החרמון מסתיר אותך, ועשינו מעליה צילום, ממש טס המטוס מעליה בגובה נמוך, וצילם, והגיעו תמונות עם פרטי פרטים, יכולת לראות, ברגים לא, אבל ממש פרטי פרטים, קרוב לזה, בתמונות. וענף, או אז עוד היה מדור, מודיעין טכני, במודיעין חיל אוויר, מתחיל לפענח את התמונות האלה, לראות מה אפשר ללמוד על התכונות של ה-S6 מהצילומים המפורטים הללו. ועושה על זה דיון, ומבקש שיבוא גם מישהו מחקר ביצועים. אז שולחים אותי, ואני מאחר קצת, אני מגיע לחדר, חדר דיונים כזה, יש שם שולחן דיונים, על השולחן פרוסות התצרות, תצלומי האוויר של הגיחה הזאת שדיברתי עליה, וכולם צועקים על כולם. אני מאחר איזה 5 דקות, לא יודע מה היה קודם, אני רואה כולם, אז אני יושב, מקשיב רגע לנסות להבין מה פה הוויכוח. ואז אני מבין שזה כל 10 אנשים בחדר רבים עם אחד, שהוא בקושי מדבר עברית, זאת אומרת הוא מדבר עברית, אבל צרפתית כזאת, אני לך אומר, אתה לא בי, אתה מבין כלום, ככה כזה, כלום מבין, גם הדקדוק לא היה זה. אחר כך למדתי שהאיש הזה, זיכרונו לברכה, קראו לו סרג' לנדסמן, בעברית, ישראל בן ארצי, לנדסמן זה בן ארצי, ישראל בן ארצי זה כבר, אתה יודע, זה כבר די קרוב לשם שלי, סרג' לנדסמן, הוא היה מהנדס הטילים, טילי קרקע אוויר של חברה צרפתית שנקראת תומפסון CSF, שהיא יצרה בין היתר את טילי הקרוטל, שהיו, טילי הקרוטל זה טילים נגד מטוסים, כמו שהמצרים קנו או קיבלו את ה-S23 ו-6 שדיברתי עליהם עד עכשיו, הם גם רכשו סוללות טילי קרוטל מצרפת להגנה האווירית שלהם, כי אתה זוכר ביום כיפור שהתחילה בזה שמצרים לא תצא למלחמה, הקונספציה הידועה, מצרים לא תצא למלחמה שהיא לא תוכל להתגבר על חיל האוויר הישראלי. זה לא היה, בדיעבד אני אומר לך, זה לא היה קונספציה, זה היה דעתו של שר המלחמה המצרי, אם יהיה זמן אני עוד אדבר על זה, ואחד הדרכים להתגבר על חיל האוויר הישראלי זה תביא כמה שיותר סוללות טילים במספרים שלא יאומנו עד אז לאזור התעלה. אז גם טילי קרוטל גם ניצבו בינינו, והוא בן אדם שהיה מהנדס טילים, הוא ידע איך מתכננים. אז הוא חשב שהאמריקאים טועים בחלק מהנתונים שהם נתנו. זה הוא הסביר לי אחר כך. אחרי מרוב שכולם צעקו, ראש הדיון, ראש המדור, אמר, אוקיי, אנחנו נעשה 2 הפסקה בדיון, חוזרים עוד 2, כל אחד שילך, יירגע, ישתה משהו, יאכל משהו,
ונחזור לפה עוד שעתיים לדון, והוא נשאר בחדר, הוא ואני. ואני ניגשתי אליו ואמרתי לו, אתה יכול להסביר לי מה פה, וכל הזמן הוא יקלל בצרפתית, מרד, איך אתם לא מבינים וככה, מה זה, ועוד לא ידעתי שזה בן אדם שצריך להקשיב לו יותר מלאחרים, כי זה היחידי פה בחדר שתכנן פעם סוללתי קרקע אוויר. ואז הוא הסביר לי בקצרה מה הוויכוח. הוויכוח הוא נורא פשוט, הטילים S2 ו-S3 הם טילים שנקראים טילי פיקוד. מה זה טילי פיקוד? יש מקם על הקרקע, הוא רואה את הטיל, הוא רואה את המטרה שצריך ליירט, והוא שולח ברדיו פקודות לטיל לאן להגיע. אז הפיקוד ברדיו הוא זה שגורם לטיל לפגוע, וזה טילי פיקוד. ה-S6, אמרו האמריקאים, גם הוא טיל פיקוד. זאת אומרת, זה אותו דבר, רק לטווחים יותר גדולים. עכשיו אומר לי לנדסמן, בתור מתכנן טילים, אם טילי פיקוד, שאתה אומר לטיל לאן לפגוע, קשה נורא לפגוע בול בטכנולוגיות של אז, בול במטרה, כי יש שגיאות למקם. המקם רואה אותך, אבל בדיוקים מסוימים, כן? ולכן בסוף אתה לא ממש פוגע, אתה עובר לידה. כמה שהטווח יותר גדול של הטיל, המיירט, השגיאות הזוויתיות של המקמים מתבטאות במרחק יותר גדול. זאת אומרת, אם זה, עכשיו יש לנו טיל חדש, 55 קילומטר, והוא פיקוד, המרחק החטאה שהוא יגיע ליד המטוס יהיה יותר גדול מהמרחק החטאה של S3 או S2, ולכן צריך לשים עליו ראש קרבי, פצצה יותר כבדה. כשהוא עובר ליד המטוס הוא מתפוצץ, יש מרום קרבה ומפוצץ אותו. אז צריך לשים משהו יותר כבד. אז תסתכל על התמונה, כן? הראש הקרבי, זה רואים נורא ברור בתמונות האלה, הראש הקרבי של ה-S6 הוא קטן. הוא בערך שליש מזה של ה-S2. ה-S2 הוא רק 40 קילומטר, עכשיו אתה אומר לי 55 קילומטר, צריך ראש קרבי יותר גדול, שמו שליש, מה שאומר שזה לא יכול להיות, משהו פה לא נכון. אני חושב שזה לא טיל פיקוד בכלל, זה טיל מתבייט. מה זה טיל מתבייט? הטיל, אתה יורה אותו, יש מקם בטיל, והוא מהקרקע משדרים נועלים על המטוס, משדרים קרן שפוגעת במטוס ומתפזרת חזרה, והטיל, המקם בטיל רואה את ההחזר, יודע מאיפה זה חוזר והולך לשם. ואז הדיוקים הרבה יותר טובים. ולכן על זה, וזה היה ריב, אז מה רבתם? הרי לא רואים בתמונה אם זה טיל ביות או אם זה טיל פיקוד. לא. אם זה טיל ביות, זו הייתה הטענה של האחרים, אז הוא צריך שיהיו לו 3 מקמים. מקם אחד זה המקם שהיה על ה-S6 כזה, מקם שמסתובב, כזה דבר שמסתובב, שהוא מגלה בכלל את המטוסים, כדי שנוכל להתכונן לראות עליו. המקם השני זה צלחת כזאת שהייתה על ה-S6 למעלה, זה המקם שנועל על המטוס בשביל לעקוב אחריו, מקם מקיבה. אבל צריך להיות עוד מקם שהוא מאיר את המטוס, אם זה טיל ביות. מאיר את המטוס, שעל הדבר הזה הטיל מתבייט, ואין עוד מקם. אז אני אמרתי להם, אומר לי לנדסמן, שאפשר עם אותה צלחת לשים 2 פידרים, אחד ישדר את הפולסים של מקם העקיבה, והשני את הגל רציף של מקם הביות, על אותה צלחת 2 פידרים. ותסתכל בתמונה, יש 2 פידרים, והם מסתכלים בתמונה, ואומרים לי, זה פידר והצל שלו. כן, מזין שלו, והצל שלו. אני קיצרתי לך קצת את הסיפור, כי מה שאמרתי לך לא התחולל בחדר, אלא כשאני שאלתי אותו מה וזה, הוא לא רצה, הוא היה כזה כועס, שהוא אמר לי, אתה מבין מקם? אתה יודע מה זה מקם? כי הוא לא רצה לבזבז את זמנו לבור והמארץ. עכשיו מה ידעתי על מקם? שזה משדר פולסים, קולט אותם, וכן, אבל עם הביטחון העצמי שלי, שהוא ככה מטופח על ידי ההורים שלי, במיוחד אמא שלי מלידה, אמרתי לו, כן, כמובן. ואז הוא שאל אותי איזו שאלה טכנית. איך מחשבים שטח חתך מקמי של כדור?
ואני לא ידעתי לענות לבושתי, ואז הוא אומר לי, אתה לא מבין מה כאן כלום, לך, נתן לי שם של ספר, תקרא ותבוא עוד פעם. לקחתי את הספר בספרייה, קראתי, צלצלתי אליו לקבוע פגישה, הוא עשה לי בחינה בטלפון. אז איך עושים עוד פעם שאלה, ידעתי למזלי לענות עליה, ואז ישבתי איתו והתברר לי הדברים עליו. אז חזרתי לחקר ביצועים, ואני אומר לעצמי, אולי S6 זה לא כמו שהאמריקאים אומרים. אולי S6 זה לא כמו שהאמריקאים אומרים לנו, כן? אמרתי לך כבר על הילדות וזה, להטיל ספק, זה ככה אני חונכתי. אבל להטיל ספק זה לא מספיק, אתה צריך לבדוק. אם כולם אומרים ככה, בדרך כלל זה נכון, לא תמיד, אבל בדרך כלל כן. אבל לא תמיד. אז איך אני אדע אם זה במקרה הזה נכון או לא נכון? איך אני אדע? חוץ מהנקודה הזאת שנתן לי עכשיו לנדסמן להיחס בה, איך אני אדע אם ה-S6 הוא טיל פיקוד או טיל ביות? אם הטווחים שלו הם כאלה או כאלה, אולי הם טועים גם בטווחים. ואז חשבתי ועלה לי הרעיון הבא. למה לטיל מסוים יש יותר טווח מטיל אחר? כי הוא מגיע יותר רחוק ומפיל יותר רחוק, זה אומר שיש לו בוסטר, מנוע האצה, הרבה יותר חזק מהבוסטר של הטילים הקודמים. כי הוא צריך להגיע למהירות של להפיל מטוס, אתה צריך להיות פי כמה יותר מהיר ממנו, אתה צריך להגיע למהירות הזאת רחוק מאוד, לא 30 קילומטר מאיפה שיריתי, אלא 55 קילומטר. בזמן שהבוסטר דלוק ונותן לטיל את המהירות, הגאים נעולים, כי בזמן הזה אם אתה תנסה לתמרן, אתה מאבד שליטה על הטיל. אז בעצם כל טיל שיורים, בהתחלה מצית את הבוסטר, עד לכאן הגאים נעולים, ורק מפה הוא מתחיל לתמרן. אז כל טיל יש לו דבר שקוראים לו טווח מת. אם אני הייתי יודע מה הטווח המת של ה-S6, שלא היה בנתונים האמריקאים, היה רק הטווח מקסימום, אז הייתי יכול לבדוק אולי, ככה התחלתי לחשוב. אבל איך תדע את הדברים האלה? אתה יודע רק את הטווח מקסימום. עכשיו, אם הם היו יורים בתרגילים והייתי עוקב, אז הייתי רואה לאיזה טווחים יורים, אבל הם לא ירו, שמרו את זה בסוד. האם יש לי דרך לדעת את הטווח המת בלי שהם יורים? ואז חשבתי על הרעיון הבא. אנחנו הכרנו, הסולות טילים, כולם, גם ה-S2, גם ה-S3 וגם ה-S6 שהגיע, זה עתה, כולם הגיעו ופעלו, פרסו בחטיבות. חטיבת ה-S6 זה 5 סוללות טילים. יש 5 סוללות, זה קל לעשות עם היד, 5 סוללות, הן מגינות, הן פרוסות כאן והן מגינות על האזור שלהן. מצד אחד, אתה רוצה שהן יהיו פרוסות כמה שיותר רחוק זה מזה. אבל אם הן יהיו רחוקות, למה אתה רוצה רחוק? כי אז הן יגנו על שטח הרבה יותר גדול. אז למה שלא תעשה אותן ממש רחוקות? אחת פה, השנייה בקצה החזית, כן? אחד בדרום הרבה, כי יש הרבה בעיות. אז יש לך כל מיני כללים איך לתכנן נכון את הפריסה של סוללה. אחד הכללים אומר, כל החטיבה, בזמן שחיל האוויר של האויב יתקוף אותה, צריכה להיות, כל סוללה בחטיבה, צריכה להיות מסוגלת להגן על כל אחת מהחברות בחטיבה. זאת אומרת, אם אני עכשיו פרסתי פה חטיבה, שתי הסוללות האלה, זאת וזאת, הכי רחוקות, כאילו, שתי הסוללות הכי רחוקות, לא יכולות להיות יותר מ-55 קילומטר, אם הטווח מקסימום הוא 55 קילומטר. כן? הכל צריך להיות בתוך הרדיוס של הטווח המקסימום, אחרת, אם זה יהיה נגיד 70 קילומטר, יתקפו את הסוללה הזאת, זאת לא תוכל להגן עליה. הן צריכות להיות מסוגלות להגן אחת לשנייה. וזה הרעיון שעלה לי בראש, המרחק הכי קטן בין שתי סוללות, נגיד שתי אלה, המרחק הכי קטן צריך להיות יותר גדול מהטווח המת. כן, אם זה יהיה פחות מהטווח המת, נגיד קטן מאוד, אז זאת לא תוכל להגן על זאת, כי זאת נמצאת בטווח המת שלה. אז אני צריך להסתכל, פורסים אותם שהמרחק יהיה יותר גדול מהטווח המת. אז בואו נבדוק את המרחקים שהיה לנו בצילום הזה שעשינו, בואו נבדוק את המרחקים בין הסוללות. וגיליתי שהמרחקים בין הסוללות, לפעמים, בחלק מהמקומות, בפריסות, לפעמים הם רק איזה 3.5 קילומטר. זה אומר שהטווח המת
הוא צריך להיות יותר קטן מ3.5 קילומטר. אבל, S3 ו-2 הכרנו על בוריין. S3, הטווח מקסימום 30 קילומטר, הטווח המת 6. S2, הטווח מקסימום 40 ומעלה, הטווח המת 10. S6, אם זה 55, הטווח המת צריך להיות יותר מ10. 15, עשיתי את החשבון, יצא לי 20 בערך. איך עשיתי את החשבון? עם מתמטיקה פיזיקה, סימולציות. נסעתי למחשב, אז היה מחשב, זה קופסאות עם כרטיסים. אתה צריך להרכיב את הכרטיסים. הבעיה העיקרית הייתה בחישוב הזה להשיג רכב. כי סגן, אין לו רכב בצבא. להשיג רכב, לנסוע למחשב, הוא היה ברמת גן, בממר"ם, המחשב במחנה השלישות ברמת גן. לנסוע למחשב, להריץ את החישובים האלה, ויצא לי שאם הטווח מקסימום 55, הטווח המת צריך להיות בערך 20. אבל אני ראיתי שהוא פחות מ3. אז האמריקאים בטח טועים. כן, ברור. זה צריך להיות משהו שהוא הרבה פחות. עכשיו, במקביל לכל הדבר הזה שאני מספר לך, אני הולך כל יום, רוב היום, למחלקת מבצעים, כי אנחנו מתכננים במחלקת מבצעים, איך לתקוף את הסולות טילים, אם יום אחד תהיה מלחמה, עושים תוכנית מגירה, שמים אותם במגירה, מחכים בזה. אם תהיה מלחמה במצרים, דבר ראשון, אם תהיה מלחמה עם מצרים או סוריה, דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות, זה להשמיד את מערכי סולות הטילים, כי אחרת לא נוכל לפעול ולסייע, או כבר שינו את השם, קראו לזה להשתתף בקרב היבשה, כן, לסייע לכוחות היבשה. אז תכננו במצרים פקודה שנקראת תגר, בסוריה פקודה שנקראת דוגמן. בקיצור, אם אני אסתכל על מה שאמרתי עכשיו, התעורר בי חשד עמוק שה-S6, הטווחים שלו הם לא, ומי יודע אם חוץ מהטווחים, שאר הדברים שאמרו לנו עליו, הם לא כמו שהאמריקאים אומרים, ואני במקביל משתתף בצוות התכנון במחלקת מבצעים, לתכנן את פקודות המבצע. ליום שתהיה מלחמה, אתה לא יודע מתי תהיה מלחמה. עכשיו, איך אתה מתכנן? אם באמת ה-S6, הטווח שלו הוא 55 קילומטר, נגיד פה יש S6, עכשיו בא מטוס לתקוף אותו, אם פעם ראשונה הוא יכול לראות עליו כשזה 55 קילומטר, המהירות של המטוסים שלנו, כן, נגיד, הם טסים במהירות מרבית, זה מה הסדר גודל של קצת מתחת למהירות הכל, כי אתה לא יכול להפציץ מעל מהירות הכל, אז זה אומר משהו כמו 9 מייל ימי בדקה, בערך. 9 מייל ימי בדקה, תרגם את זה לקילומטרים, יש לי 55 קילומטרים, כן? זה אומר שעוברים איזה 4 דקות. זמן, או 3.5, קרוב ל4 דקות. זמן התגובה של סולת טילים, ידענו שהוא פחות מדקה. זאת אומרת, מהרגע שמאתרים מטרה, ועד שעושים את התהליך אצלהם, והרכשה, וזה, ויורים, זה פחות מדקה. אז זה אומר שכל סולת S6, אם אנחנו נבוא בגובה, תראה עלינו 4 פעמים. עכשיו, אנחנו אז, אני מזכיר לך, מלחמת יום כיפור, אנחנו מתחילים אותה, בלי בעצם לוחמה אלקטרונית על המטוסים. זאת אומרת, בשלהי התשה, שהתעורר כל חיל אוויר, לזה שיש דבר חדש בלוחמה, דהיינו סולות טילי קרקע אוויר, אז התחלנו להתעניין במה עושים נגד סולות טילי קרקע אוויר. במקביל להתשה הייתה מלחמת וייטנאם, ואז התחלנו להתעניין, אני כתבתי מחקרים בתוך חקר ביצועים בחיל אוויר שהפצתי, מה עושים האמריקאים במקביל אלינו עכשיו במלחמת וייטנאם. לא היה להם שם S6, אבל היה להם S2 ו-3 בווייטנאם. הדבר העיקרי שהם עשו זה מערכות למ"א, לוחמה אלקטרונית, תלויות על המטוסים, ואנחנו, מפקד חיל האוויר, מינה עוזר מחה לל"א, והתחלנו לקבל מערכות למ"א. היה, אני לא זוכר, בתקופה שאני מספר לך, מהראשון, מהשני, היה
ברטוב היה נאור, ברטוב ממערך המבצעי, נווט, נאור היה ממערך אלופי משנה. מנו להיות לזה, וקיבלנו מהאמריקאים פודים כאלה, שאתה תולה אותם על המטוס, והם מגינים על המטוס, אבל הם מגינים רק בזוויות מסוימות. אתה רוצה הגנה מושלמת, צריך שארבעה מטוסים יטוסו במבנה מאוד מסוים, כדי שהחורים של המערכות הל"א של המטוס הזה יכוסו על ידי המטוס הזה, וככה ארבעה מכסים לך את כל המרחב. קראו לזה האמריקאים פוד פורמיישן, זאת אומרת, מבנה של פוד, אתה צריך לטוס בפוד פורמיישן, לכבוד הפוד ל"א, צריך לטוס, עכשיו יורים עליך טיל, מה שהיה לנו בלי הל"א, הדבר היחידי שיכולנו לעשות כשיורים טיל, זה לגלות שיש טיל ולשבור. כשאתה שובר, הרבה מאוד פעמים תלוי באיזה גובה, תלוי בזה, השבירה בשביל שתהיה מתברן מאוד, כי הטיל כבר קרוב, אתה לא יכול, יהיה לך זמן להתחיל עכשיו לזה, אז קודם כל אתה משליך את החימוש, לא מפציץ, משליך, כן? פיל אותו למטה כדי שהמטוס יהיה יותר מתמרד, ועכשיו אתה שובר, ועכשיו תאר לך שאתה בפוד פורמיישן, ואתם רואים טיל, ארבעת הטייסים של המבנה הזה, רואים טיל, האינסטינקט זה לשבור, אני מדבר לך עוד על התשה, טסנו בזה עם שלי התשה, האינסטינקט זה לשבור, אבל הטול אומר לך, האמריקאים אמרו לך, אתם מפעילים את זה, שומרים על המבנה. וככה נפלו לנו מטוסים, בשמירה על המבנה, ואחד מהם זה מיטב זיכרוני חצי נפל ככה בפוד פורמיישן, היה מפקד טייסת, והבנו שהל"א הזה לא עוזר. מלחמת יום כיפור, עשו את הצעדים הארגוניים ללמוד, לזה, אבל למלחמת יום כיפור עדיין הגענו בלי משהו תחליפי בל"א. אני אטוס כאן, 4 פעמים יורה אליי, סולת SH-61, יורה אליי 4 פעמים, באחד מהם אני ללא ספק צריך לשבור ולא אגיע למטרה. עכשיו תעשה את החשבון, 100 מטוסים מגיעים, כמה סולות SH-6 יש, יוצא לך שאף אחד לא יגיע למטרה ושום סוללה לא תתעקף. אין מוצא, זאת אומרת שזה המצב, זה הכל לפי הנתונים האמריקאים. אין מוצא, הדרך היחידה זה לטוס בגובה נמוך מאוד. מה זה נמוך מאוד? 100 רגל. 100 רגל זה 30 מטר. לטוס בגובה 30 מטר, במהירות של 10 מייל בדקה, דהיינו 600 קשר, 540, 600 קשר, זה לא דבר פשוט בכלל. כל חיל האוויר התאמן בלטוס, חיל האוויר התוקף, התאמן בלטוס בגבהים האלה, כי הארץ לא שטוחה. יש כאלה שעוד חושבים שהיא שטוחה, אבל היא לא שטוחה, ויש מגדלים, ויש אזור ופתאום או אנטנות, או כל מיני כאלה דברים, וזה לא, זה לא ככה פורפר הדבר הזה, אבל אין ברירה. זאת אומרת, אם אנחנו נצטרך לתקוף את סולות הטילים, נצטרך עד די קרוב לטוס בגובה 100 רגל. כשאתה מגיע, אתה לא יכול להמשיך לטוס ב100 רגל ולהפציץ ככה את המטרה. כי אם אתה משחרר עכשיו פצצה, נגיד זו המטרה זה, הנה המטרה, כן? וזה המטוס, והוא משחרר פצצה, הפצצה ממשיכה לעוף תחתיו, מהאינרציה. אז הוא יעבור 100 רגל מהמטרה שהיא תתפוצץ, 30 מטר, הלך על המטוס. אי אפשר. שלא לדבר על זה שאיך אני מוצא אותה וכל הדברים הללו, ולכן פותח בחיל האוויר הישראלי, פותחה שיטת תקיפה מיוחדת, שהיא נקראת חטף. אז אני אסביר מה זה חטף. אם זאת המטרה, אני טס בגובה של 100 רגל אל המטרה, אבל לא ממש אל המטרה, אלא 2-3 מייל הצידה. סלח לי שאני אומר כל הזמן, זה במיילים, מייל ימי, כי זה אמות המידה של חיל האוויר. אני טס 2-3 מייל הצידה, וטס ככה, עד שאני מגיע
2-3 מייל לפני המטרה, זאת אומרת, 2-3 מייל הצידה, 2-3 מייל לפני המטרה. ככה, אם הייתי ממשיך עוד 2.5 מייל לכיוון הזה, ופונה ימינה 2.5 מייל, אז הייתי מגיע למטרה. עושים את זה, אבל לא בגובה מהרגל, גם אי אפשר ככה, אתה מתרומם, זה הטייס, בסדר? הנה הטייס. אתה טס, אתה מתרומם, מושך למעלה, מתהפך, הנה הטייס. עכשיו הוא מסתכל, הוא רואה פה למעלה בקוקפיט את אזור המטרה. אתה גם פונה ימינה תוך כדי הדבר הזה, מתיישר, ועכשיו אתה צולל עליה מהכיוון הזה, התרוממת, השחרור הוא בערך בגובה 4.5 אלף רגל, דהיינו 4,000 רגל זה בערך איזה 1,200 מטר, 1.5 קילומטר, מהגובה הזה אתה משחרר את הפצצה, הפצצה עפה ואתה שובר חזרה ימינה ולמטה, או אתה יכול לעשות אותו דבר לבוא משמאל, או מימין או משמאל, ואתה שובר וטס חזרה הביתה, וזה חטף. מהרגע שאתה מתרומם, כן, רק אז מגלים אותך ומתחיל התהליך, ועד שאתה חוזר חזרה לגובה נמוך, זה חטף נורמלי, זה לוקח איזה 40-50 שניות, שזה זמן התגובה של הסוללה, זאת אומרת, הסיכוי שיפגעו בך הוא מאוד קטן. אין להם יותר מ5, במקסימום 10 שניות נכונות, שהם צריכים לדעת בדיוק מתי לשגר את הטיל בשביל לפגוע בך. אז על ידי זה אתה מקטין מאוד את ההיפגעות שלך מהטילים. אז כל התכנון שלנו הוא בחטף כזה, כי מהגובה זה בלתי אפשרי. עכשיו, בחקר ביצועים עשינו דבר שנקרא שקפי אמת. מה זה שקף אמת? זה שקף ממש, שפעם שקפים זה היה על ניילונים גדולים כאלה, מצולמים, עם מסגרת קרטון מסביב. ויאוגרף. וששמים אותו על ויאוגרף להראות אותו בזה. עכשיו, מה זה שקף אמת? זה ככה. אמרתי לך שכל סוללת טילים, יש לה טווח מת, פה היא לא יכולה לפגוע, תלוי בסוג הסוללה. זאת אומרת, יש שקף ל-SA3, יש שקף ל-SA2, ושקף ל-SA6. יש לה טווח מת שהיא לא יכולה לפגוע, יש טווח מקסימום שהיא יותר גדול מהלוכה, אז בעצם אפשר לפגוע רק במה שנמצא בתוך טבעת כזאת, סביב המקום שנמצאת הסוללה. כן, אם זה הסוללה, יש לה טבעת כזאת, קווקב את זה ככה. עכשיו, זה אם אתה טס ישר. מה קורה אם אתה עושה את החטף הזה? זה מסתבך, למה? תראה לך עכשיו שאני מושך כאן, זו הסוללת טילים, היא כבר רואה אותי, מקבלים אישור ממחשב הירי בסוללה, היא יורה אותי, לאן היא יורה? היא יורה אותו לא אליי, כי עד שהיא תירה אני כבר אהיה שם. היא יורה אותו לנקודת פגיעה עתידית, אז היא יורה אותו לשם, ועכשיו פתאום אני פניתי לכאן, ואז יכול להיות שבכלל עברתי, הטיל לא יודע לחזור, אין דבר כזה שטילים חוזרים, אני עברתי, אז היא צריכה לדעת מתי בדיוק אני אפנה אליה, כן, בשביל שהיא תירה את הטיל בעיתוי הנכון, וזה, המידע הזה לא מצוי בשום מקום. היא לא יודעת שאנחנו עושים חטף, פונים אליה, אולי אנחנו עכשיו פונים למטרה הזאת, היא לא מנויה על פקודות המשימה של חיל האוויר. אז, והטבעת מתעוותת, פה כל החלק האחורי שלה, כן, טילים לא יכולים לחזור אחורה, אז כל החלק האחורי שלה זה נהיה רק חצי טבעת, בחצי טבעת הזאת זה כזה תלוי בחישוב שלה, איזה בדיוק פרופיל אתה עושה, אם זה חטף, זה ככה וזה, ואז לוקחים את השקף הזה, אתה רוצה לתכנן תקיפה על מטרה, על מפות של 100,000 כזאת שהיה לנו, היום זה המפות שהיום משתמשים, אתה שם את השקף על המפה, כשהמרכז של השקף הוא על הסוללה, כן? ואתה יודע איפה האזורים הפגיעים. עכשיו אני יכול לסובב את השקף ככה, אם אני רציתי לבוא מהצד הזה, כן? אני סובב את השקף ככה, שלא יהיה בכלל, אי אפשר, הסוללה לא תוכל לראות עליך.
או לככה, או לקחת ולהפוך אותו. מה זה להפוך? זה במקום לעשות פנייה ימנית, אתה עושה פנייה שמאלית. אז היה שקפים כאלה שענף חקר ביצועים חישב, זה כן, מנצל את העניין של הטווח המת, מנצל את העניין של הטווח מקסימום, מחשב את הדבר הזה, יוצא איזה מין כזה דבר, וזה שקפים שהם מיועדים לתכנון. מי שרוצה לתקוף באזור מוגן טילים, לאו דווקא את הסוללה, רוצה לתקוף פה, שים את זה על הנקודה שאתה רוצה לתקוף, ותבדוק, כן, אני אקפוץ איתך למשל עכשיו, אנחנו מדברים עכשיו, אנחנו בשנת 71, הסיפור שלי, כן, משהו כזה, 2, 1, 2, נקפוץ איתך ל-81, הרצב. לא, 81. לפני מלחמת שלום הגליל. הכור בבגדד. בגדד. יוני 81, שכל תכנון בחיל אוויר מבצעי, אמרתי לך, יש בו חקר ביצועים, שהוא אחד מעמודי התווך של התכנון. בדרך כלל, בראש התכנון עומד ראש המדור המבצעי, תלוי איזה סוג מבצעים עושים, יש כל מיני סוגים, ראש המדור המבצעי הרלוונטי, ויש שם כמה אנשים שחייבים להשתתף בתכנון, כמו למשל אחד של למד א', שצריך על התכנון הזה להלביש את הגנת למד א', ואחד האנשים העיקריים בתכנון זה נציג ענף חקר ביצועים בתכנון, בשביל כל הדברים האלה שדיברנו עליהם עכשיו, ולא רק בשביל זה, גם בשביל דיוק הפגיעה ואיפה פוגעים. אז 81, אני האחראי מטעם חקר ביצועים על תכנון התקיפה של הכור בבגדד. כן? שם למשל, הכור בבגדד, אני קופץ לך רגע, אולי נדבר עליו אחרי זה יותר בפירוט, אבל הכור בבגדד היה מוגן על ידי סוללות טילים. שמה ששמנו את השקפים, כן? בחרנו להגיע לכור דווקא בפנייה שמאלית ולא בפנייה ימנית, ודווקא מכיוון כזה ולא מכיוון אחר. באנו מכיוון שהוא לא טבעי לנו, לא ישר טסים לכור מפה, אלא נסענו דרומה ובאנו מדרום. כל הדברים האלה ככה שבשקפים, חוץ מאיזה סולת S31, מכל 10 סולות שהיו סביב הכור, כל אחרות בכלל לא יכלו לפגוע בנו. שמה, כן? זה רק לדוגמה. בתעלה זה לא, או ברמת הגולן זה לא היה אפשרי במלחמת יום כיפור, כי היו לא 10 סולות, היו 40, 50, תלוי איפה אתה מדבר, אז תמיד תמצא הרבה, אבל לפחות תדע מי המסכנים אותך. אז זה היה התכנון. עלייה וקוצבר, זה אומר שאני עד 2-3 מייל לפני המטרה, דהיינו, 2-3 מייל זה 1.85, 1,850 מטר, 2 מייל זה אומר, זה בערך 4 קילומטר לפני המטרה, משהו כזה. אני צריך לטוס בגובה 30 מטר בקו ישר, גובה 100 רגל. עכשיו, רק בשביל זה בנו את תותחי הנ"מ. תותחי הנ"מ קשה להם מאוד לפגוע במטוס טס גבוה, לא יכולים. קשה להם מאוד לפגוע במטוס שמתמרן. כי הם יורים תמיד לאיזו נקודת פגיעה עתידית, ואתה לא יכול להגיד לפגז תחזור, זה לא טיל. אתה לא אומר לו תחזור, המטוס בינתיים עשה פנייה ימינה או שמאלה. ולכן בדרך כלל הם לא פוגעים, הסיכוי פגיעה הוא מאוד נמוך. אלא אם אתה טס בקו ישר, בגובה 100 רגל, שכל תותח הכי קטן והכי פשוט, הטווח מגיע לו, אם אתה קרוב מספיק. אז אני ישבתי ועשיתי חישוב. מה יקרה אם אנחנו נבצע את התוכנית שתכננו, שזה לטוס ככה לסולות טילים, וכמה מטוסים אנחנו נאבד. ומה האלטרנטיבה אם ה-S6 הוא לא כמו שהאמריקאים אומרים לנו, אלא משהו אחר. אז אני רוצה לחזור עוד רגע למשהו אחר, מה זה המשהו אחר, איך הגעתי למסקנה, מה זה באמת. רק בינתיים אמרתי לך, סיפרתי רק את הסיפור של מה הוביל אותי לחשוב שאולי זה משהו אחר, כן? אבל מה המשהו אחר? אז כמה באמת הטווח מקסימום? כמה באמת הטווח מהם?
אז אני חוזר רגע אחורה לסיפור. מבחינה כרונולוגית, כשאני מתעסק בזה ב-71, אני אומר, רגע, בעצם, אולי נגמור רגע מה התכונות של ה-S6 שחשבתי שזה ככה. אמרתי כך, איך אני אדע, כך, הטווח מינימום צריך להיות כנראה 3 קילומטר או פחות. בגלל, אמרתי לך שהיו סולות קרובות זו לזו של 3.5 קילומטר. מתוך הטווח מינימום הזה, אתה יכול לחשב מה הטווח מקסימום. כי אם הטווח המטר 3 קילומטר, אומר שלבוסטר יש עוצמה מסוימת, אז זה אומר משהו על הטווח מקסימום. זה בטנדר הזה שהייתי לוקח חצי טנדר מהרמת שלי, לנסוע למחשב בממר"ם. אז יש לי אומדן לטווח מקסימום, הוא יצא לי האומדן משהו בין 15 ל-20 קילומטר. זה משהו אחר לגמרי, זה לא שהוא סולה יותר ארוכת טווח מה-SA2 וה-SA3, שהיו לנו קודם, אלא ההפך, עוד יותר קצר טווח. כמה זה, אבל זה חשוב, זה 15 או 20, וזה שאתה רוצה לעשות את החישובים ממש עם השקפים האלה שאמרתי לך, זה חשוב כמה, כן? ואז אמרתי לעצמי את הדבר הבא. בפריסה, אמרתי לכם, הכל התחיל מהצילום שצילמנו כשהם פרסו ברמת הגולן, להתכונן לאפשרות של יום אחד, לתרגל את האפשרות שיום אחד יהיה שם מלחמה והם יפרצו לזה. בפריסה הם פרסו את כל סולות הטילים שלהם, את ה-SA6 שעליו דיברתי עד עכשיו, וגם SA2 וגם SA3. עכשיו, בטול שלהם, באופן כללי תמיד היה, גם אצלהם, גם אצל המצרים, הטול היה שאתה, יש איזה קו שעד לשם אתה מגן על כוחותיך, ואז אתה פורס את הסולות טילים, שיגיעו עד הקו הזה, הטווח ההגנה שלהם יגיע עד הקו הזה. למה? כי אם אתה מתקרב יותר מדי, אז הארטילריה של היהודים תפגע בהם. כי הארטילריה יודעת להגיע ל-30-40 קילומטר, כבר של אז, שהיא תפגע בהם. אז כדאי, כן, שאני אגיד אם זה עד לכאן אני רוצה להגן, אני אהיה כמה שיותר רחוק, השגיאות הארטילריות יהיו יותר גדולות, וכך הלאה. אז אם אתה רואה איפה הם פרסו את ה-SA3, ואתה רואה איפה הם פרסו את ה-SA2, אתה רואה שהקו של הטווח שעד עליו זה מגן, הוא בערך קו הירדן. אוקיי? אז אני אלך עכשיו אחורה מקו הירדן לאיפה ה-SA6, ואני אגיד לך מה הטווח של ה-SA6. בלי בכלל סימולציות שעשיתי עד עכשיו, בלי זה, יצא לי 15 קילומטר. עכשיו זה קצת, זה היה מספר ממוצע, כי היו קצת כאלה שקצת יותר קרובות, כאלה שקצת יותר רחוקות, זה חטיבה, הם לא כולם, זה לא קו, הם לא יושבות בקו, כן? אז אלה קצת זה, אבל זה יצא לי שהטווחים הם ב-15 קילומטר, אז אני החלטתי בראש שלי, מכל הסיבות שאמרתי לך עכשיו, שלנדסמן צודק, זה טיל ביות, די דומה לקורטל, טווח מקסימום 15 קילומטר, טווח מינימום 3 קילומטר, וכל הדברים האלה בניתי לי בראש, במודל שכולו בנוי על מה? על הטלת ספק, על מציאת סתירות מתוך מה שאומרים לך, ובסוף אתה מחפש איזה מודל שכל הסתירות ייעלמו. זה לא אומר שזה ככה באמת. כן, זה רק, אני רק אגיד פה במקום הזה, שאחרי שהיום אנחנו יודעים מה היה SA6 באמת וזה, הטווח מקסימום שלו היה 18 קילומטר. כן, לא 55 אמרו לנו, אלא 18, ולי בחישובים שלי זה יצא 15 מהסיבות שאמרתי לך, פירטתי אותם עכשיו. אבל זה הרבה יותר כבר קרוב מאשר חשבנו שיצאנו למלחמה. עוד אני יושב ומנסה להבין מה זה ה-SA6 באמת, באמצעות עמיתי בחקר הביצועים. בינתיים
מפעם לפעם אנחנו עושים מבצעים כאלה, לא התשה הידועה, אבל פה קורה משהו, שם קורה משהו, עושים מבצע קומנדו, זה, כל מיני דברים כאלה, ומפעם לפעם יש איזה חילופי אש. ובינתיים, תמיד, זה יפה מאוד שאני חוקר את ה-S6, אבל בינתיים צריך לתת תשובה למבצעים ולככה, ואז עולה במוחי רעיון אחר לגמרי. אני כבר אמרתי שהזמן תגובה של סולות הטילים, נגיד ה-S6 לדוגמה, אבל לא רק ה-S6, S2, S3, הוא בסביבות 45 שניות, ולכן היעף שבנינו של החטף הוא כזה, שזה יהיה על גבול שהם בכלל לא יכולים לראות, ואם אתה יודע גם את הכיוון הנכון וזה, אז לא יוכלו לראות עליך בכלל. אולי, זה הרעיון הזה, אולי אנחנו יכולים למצוא שיטת הפצצה, שבמקום שהחטף שתיארתי אותו עכשיו, שיטה אחרת, שהזמן החשיפה שלה, זאת אומרת, מהרגע שהתרוממת במהרגל, ועד שאתה חוזר חזרה למהרגל, יהיה הרבה יותר קצר, נגיד 30 שניות. זה רעיון מקביל שלי רץ לי בראש, כן? אם אני אוכל ב-30 שניות להתרומם, לזרוק את הפצצה ולהיות חזרה במהרגל, לא יפגעו בי. תיאורטית זה חסין טילים. ואז חשבתי על הדבר הבא. היה בפנטום מוד, אנחנו קיבלנו את המטוסים מאמריקה, אז כמו שהם, כן? אז היה מוד ששימש להטלת פצצות אטום. זה לא מוד רגיל. אתה פוגע, זה מוד שאתה יכול לפגוע איתו לא במטרה, אלא דיוק של מאות מטרים סביב המטרה. ומאות מטרים סביב המטרה, זה לפצצת אטום, זה טוב. יש לך מטרה, פגעת, במקום רצית בקריה, פגעת באוניברסיטת תל אביב, בסדר. זה אפילו לא, כן. מאות מטרים, תזכור, זה הקמפוס של אוניברסיטת תל אביב. רצית בבניין הזה, פגעת 500 מטר מכאן, נמצא הקצה השני של הקמפוס, כן? ואצלנו היה ללא שימוש, כי אין. ואז אמרתי לעצמי, רגע, מה הבעיה, מה זה היה העמוד הזה? אתה טס ככה, הם קראו לזה לופט. במוד היה לופט. זאת המטרה נגיד, אתה טס אליה ישר, מתרומם, עכשיו שאתה פה עם האף בכלל למעלה, אתה משחרר את הפצצה, היא עפה למעלה, כן, האנרציה של המטוס. היא עולה למעלה, עושה מסלול בליסטי, והיא תפגע במטרה. מהרגע ששחררת אותה, אתה ישר יורד לגובה נמוך, חוזר לגובה הזה, סדר גודל של 30 שניות לטייס מיומן. אז בוא נשתמש במוד הזה להפציץ סולות טילים. הבעיה, שהטייס שעושה ככה לא רואה את המטרה. הכל מבוסס על זה שהוא נוסע לכיוון שלה, ומקווה שהכל בסדר, אבל לא רואה את המטרה, הדיוק נמוך, אתה לא פוגע. עכשיו, יש במטוס, בפנטום, יש דבר שנקרא מחשב הפצצה. מחשב הפצצה בפנטום, בניגוד למה שאנחנו חושבים היום, הוא לא היה מחשב באמת. הוא היה מחשב בשפה המקצועית של היום אנלוגי. זאת אומרת, מחשב של היום הדיגיטלי, לא משנה איזה בעיה אתה רוצה שהוא יפתור, הוא יודע לפתור. אתה רק צריך לתת לו תוכנה אחרת, כן? אתה רוצה לקחת את המחשב לפתור איזה בעיה במתמטיקה, תן לו את התוכנה המתאימה. אתה רוצה להשתמש בו לאינטרנט, תן לו את התוכנה המתאימה. אתה רוצה להשתמש בו ליוטיוב, תן לו את התוכנה המתאימה. כל זה, כן, רק עניין של תוכנה שצריך. במחשב האנלוגי זה לא, יש לך זה משוואה אחת, אני בונה את המחשב מקבלים, נגדים, סלילים, כל מיני כאלה דברים, וזה קל נורא לפתור את המשוואה הזאת. אבל אם עכשיו אתה אומר, אני רוצה, יש לי רעיון חדש, אני רוצה שהוא יפתור עכשיו איזה משוואה, לא לפצצה שזורקים אותה, כי כשעושים דייב-טוס, משתמשים בהפצצה. איך משתמשים? עשיתי את התמרון הזה והגעתי אליה, כן, עכשיו תאר לך שאני זה, ואיך אני מפציץ אותה? א', הטייס רואה את המטרה בעין.
הוא רואה את המטרה בעין, לוחץ על דבר, על מה שקוראים פיקל במטוס, המקם של המטוס מודד את המרחק אליה, המערכת הניווט של המטוס, המערכת האינרציאלית, יודעת באיזה גובה אתה, יודעים את הגובה, יודעים את המרחק, יודעים באיזה זווית המטוס נמצא, זה מהמערכות האינרציאליות, אז אני יודע גם את המרחק האלכסוני, גם את הגובה וגם את המרחק האופקי, את המרחק האופקי ביני ובינה. עכשיו המטוס מתחיל להרים את האף, והמחשב יש לו את המשוואה הבליסטית הרגילה, שאומר שאם עכשיו משחררים פצצה, היא תיפול למטה, אני יודע באיזה מהירות היא תיפול, כי זה המהירות של המטוס מפורקת לשני הרכיבים האלה, אני יודע באיזה גובה היא, אני יודע באיזה מרחק היא, אז אני אגיד לך מתי צריך להטיל אותה, שהיא תפגע בדיוק במטרה, שאתה סימנת, ראית וסימנת. אז בשביל זה צריכים לשים קבלים וזה שיודעים לפתור את המשוואה הבליסטית של ניוטון, הרגילה. המשוואה הבליסטית של ניוטון זה חצי, טוב, אני לא יודע אם אני יכול להיכנס כאן למשוואות, זה לא חשוב, זה המשוואה הבליסטית של הרגילה. יש עוד בעיה אחת, שבניגוד למשוואה הבליסטית של ניוטון, יש פה אוויר, והפצצות, הן מאבדות קצת במהירות שלהן בגלל החיכוך באוויר. זה לא נמצא באיזה מהירות נופל גוף מהמשוואה הבליסטית של ניוטון. אז האמריקאים לתוך המשוואה הזאת בנו בחלון של המחשב יש כזה אפשרות להכניס נתון שנקרא CB, coefficient, לא זוכר מה זה ה-B, כן, איזשהו מקדם, שהוא מכפיל את ה-G, את הקבוע G של ניוטון הידוע, במשהו, כן? כי להגיד שהפצצה מאיתה, היא תפגע קרוב יותר, נכון? זה כמו להגיד, זה שקול לזה, שאני אגיד לך, תאר לך שה-G קצת היה יותר גדול, הכוח המשיכה של כדור הארץ היה קצת יותר גדול, נכפיל אותו במשהו, ואז זה המשיכה יותר, זה תגיע גם קודם, לנקודה יותר קרובה מאשר רחוקה, כי המשיכה כן, אז לוקחים על הקרקע במחשב, ואומרים, אם אתה רוצה לזרוק את הפצצה הזאת שיש לה גרר נמוך, ולפגוע אנחנו יודעים שדייפטוס זה מרחקים, זה במטרה במרחקים כאלה וכאלה וכאלה, לפצצה הזאת, בגבהים האלה, במהירות הזאת, אתה צריך להכניס CB 1.1. לפצצה ההיא, בגבהים האלה, במהירות הזה, אתה צריך להכניס 1.7. או ככה, יש ספרים כאלה בכל טייסת, ואם טייס יודע שהוא הולך עכשיו לעשות חטף, עם פצצה שנקראת מרק 84, זה פצצה של טון, 2,000 ליברות, אז הוא מסתכל בקואפישנט, ואז בפקודה, כן, הוא יודע, הוא עולה למטוס, הוא מכוון את ה-CB למספר שכתוב שם. אם מישהו, רפאל פתאום, מפתח פצצה חדשה, יושבים בחקר ביצועים, מריצים סימולציה במחשב, כן, ומוציאים CB'ים חדשים לפצצה החדשה, לזה, ככה. אז אני אמרתי לעצמי ככה, אתה יכול לטוס אל המטרה, נכון? איך המחשב, בניגוד להפצצת צלילה, שזה הסברתי, אם אני רוצה לעשות קלע, המחשב צריך לדעת מה המרחק שלו מהמטרה בכל רגע. עכשיו, המטרה זה לא שאני טס למערכת האינרציאלית, למערכת של המחשב, היא יודעת כמה אתה טס לכיוון צפון וכמה אתה טס לכיוון צפון דרום ולכיוון מערב מזרח. אז אני, לפני שאני יוצא למשימה, אני אבנה פה מגדל. הנה מגדל. בסדר? בניתי פה מגדל. זה המגדל, זאת המטרה. אני בונה מגדל. הטייס טס עובר מעל המגדל. המטרה נמצאת פה. הטייס טס עובר מעל המגדל. כשהוא עובר מעל המגדל, הוא לוחץ על הפיקל הזה, כן? שאומר עכשיו מתחילים. מזינים למחשב, מה שלא היה קיים אופציה הזאת קודם, נזין למחשב את המרחק בציר מזרח מערב ובציר צפון דרום, את שני המרחקים, את זה ואת זה,
מזינים את זה למחשב, אם אני אומר לו עכשיו, אז הוא יודע שהמטרה פה. כן? אני טס, מתרומם, הוא יודע כבר לעשות את החשבון שיגיע למטרה, והוא ישחרר לבד. כן? כל השאר זה עוד פעם חוקי ניוטון, זה המשוואה הבליסטית של ניוטון, כפול ה-CB המתאים הזה. והוא ישחרר לבד. כמו שאני עשיתי, ככה צללתי, ראיתי איפה היא, מזה היה נתונים התחלתיים, אז אני שם יחסית למגדל איפה המטרה נמצאת, וכל השאר דומה. אבל בשביל זה צריך לעשות שינוי במחשב, שלא היה לו את האופציות האלה. אז אני הולך ומתייעץ עם, אני חושב שזה היה עם עמוס לפידות, שאמרנו על קשרים בזה. הוא אומר, תקשיב, אצלי בטייסת, אני לא זוכר מה היה תפקידו בטייסת, אבל הוא היה אצ"ח שם. אני חושב, הוא טס, יש בחיל האוויר דבר שנקרא אצ"ח, שאתה יום בשבוע, גם אם אתה במטה, גם אם אתה מילואימניק, אתה הולך לטוס. הצבת חירום? הצבת חירום, כן. לטוס, להתאמן, כי מטוסים זה דבר שצריך לשמור כשירות גבוהה. אז הוא אומר, יש בטייסת שלי נווט אחד, כל הימים הוא תופס אותי ואומר לי את אותו דבר. בואו נעשה ככה שינוי במחשב, שאפשר יהיה להפציץ כשהפצצה עולה, משתחררת על ידי המחשב, כי אתה לא רואה אותה, את המטרה. העולה ובזה, ואנחנו נוכל לחזור ולא להיפגע. דבר איתו. עכשיו, למה הלכתי אליו? כי התייאשתי מענף בקרת ירי בלהק ציוד של חיל האוויר. מי מטפל במחשבים ובזה? זה בלהק ציוד של חיל האוויר, זה להק המהנדסים. שם יושבים, אחד אחראי על המערכות בקרת ירי, אחד אחראי על המטוסים, זה ענפים שונים, אחד אחראי על תקשורת, והם, איתם הלכתי להתייעץ עם ארלה בית הלחמי, אחרי זה הוא היה מנכ"ל משרד הביטחון, אנשים מוכשרים להפליא, מהנדסים, חיל האוויר יודע לבחור אותם טוב, אבל הם אמרו לי, תקשיב, גם אם זה נכון מה שאתה אומר, זה לפתוח את המחשב, אנחנו יש הסכמים עם האמריקאים, ולא כל דבר אנחנו יודעים, שאחרי זה שקנינו את ה-F-16, אני אומר מאמר מוסגר, אחד התנאים הראשונים, כתוצאה בין היתר מהחוויה הזאת, אחד התנאים הראשונים שלנו, שביקשנו והאמריקאים הסכימו לזה, שיתנו לנו פה סימולטור של המחשב פה בארץ. בלי זה המלחמות שלנו אחרי זה לא היו נראות כמו שהן נראות בזה. אבל זה אין לנו. וזה, ואיך לך תדע. אז הלכתי בצר לי לדבר עם עמוס, עמוס שלח אותי לסרן דוד יאיר, נווט ב-201. עוד פעם, הבעיה העיקרית הייתה להשיג את הטנדר, ונסעתי ל-201, ואנחנו מדברים, הרעיון דומה מאוד של דוד יאיר ושלי, בלתי תלוי, לא דיברנו לפני זה אף פעם בחיים, ואז אני אומר לו, תגיד, מאיפה אתה בכלל, אתה ומחשבים זה, אחרי שנים אחרי זה, הוא הלך והוא למד הנדסה ונהיה מהנדס, כי היה לו את הזה, אבל אז הוא היה כולו סרן נווט, שזה אתה קיבל את הסרן, מאיפה אתה זה? וכך אומר, אני יש לי חבר פה באגף בקרת ירי בטייסת תחזוקה, בבסיס, זה בכנף 4, בחצור. הייתה טייסת 201 של אז, של הפנטומים. ויש שם סלגן אחד, קוראים לו ויקטור שנקר, אנחנו מדברים, והוא חושב לי בצד היותר מחשבי, אני בצד של הרעיון. בקיצור, שלושתנו יושבים יחד, ולפני שאנחנו מספיקים לזוז, לוקח ויקטור שנקר את הקופסה של המחשב, פותח אותה, מסתכלים פנימה, לקח לי אולי 5 דקות להבין איך המחשב הזה עובד. כי לפני זה לא ידעתי. וזה כי זה מחשב אנלוגי. זאת אומרת, אם זה מחשב דיגיטלי, אתה יכול להסתכל על הצ'יפ מהיום עד מחר, אתה צריך להשקיע עשרות שנות הנדסה לאחור,
בשביל להכניס אינפורמציה, להוציא אינפורמציה, בשביל להבין מה האלגוריתמים ואיך הוא עובד, אבל פה זה היה נורא קל, כן. כשאתה לומד פיזיקה, במעבדה לפיזיקה, אתה לומד שאם אתה מכניס זרם לקבל, יש מתח ויש זרם בקבל. אתה שם מתח על הקבל, עובר בו זרם. הזרם הוא נגזרת של המתח. אז אתה מסתכל, אתה רואה קבל, אתה אומר, זה נגזרת. סליל הוא אינטגרל. הזרם הוא אינטגרל של זאת אומרת, אני כבר לא זוכר אם המתח הוא אינטגרל של הזרם או הזרם, אבל הוא אינטגרל. זאת אומרת, שיש לך משוואה רגילה כזאת של ניוטון, שאתה בזה, אתה מסתכל על הרכיבים תוך דקות, אתה יודע מה המשוואה שזה פותר. ואז ויקטור אמר, אוקיי, פה אני מלחים ככה, כאן אני מוסיף עוד נגד, זה כלום, זה לא עכשיו בזה, ובוא נראה. מה זה בוא נראה? על השולחן במעבדה זה בסדר, שמים את זה, מכניסים זרמים, מתחים, זה עובד כמו, אני הרצתי את הסימולציות בזה, שחשב את ה-CB'ים האלה, שדיברתי עליהם קודם. פה זה אחר לגמרי, זה מסלול הרבה יותר ארוך שהפצצה עושה. וככה, ואנחנו, בוא נטוס, נבדוק את זה בטיסה. עכשיו, היום, אני לא יודע, היום חיל אוויר מסודר, עם כל האישורים, ועם כל הזה, אלוהים יודע, אם היינו מקבלים בכלל אישור לבדוק את זה בטיסה. עם פצצות לא מתפוצצות, פצצות ברק עשן, יש כזה פצצה שכשהיא נופלת, יוצא עשן, אז אתה יודע איפה היא פגעה. במטווח יש איזה צופה שהוא אומר לך, פגעת ככה וככה המטרה זה בדרך כלל חביות, עיגולים, דברים כאלה בסיני. סיני בידינו, אנחנו יכולים שם לזרוק פצצות בקלות, ולשלב הבא עוברים לפצצות חיות. אז אני לא זוכר, אני חושב שאת האישור קיבלנו מעמוס לפידות. כן? נדמה לי. היום אתה צריך להגיע לדעתי, היה מפקד חיילים, הוא היה כבר אלוף משנה, נדמה לי. אני כבר לא זוכר בזה, צריך להסתכל יותר בזה. היום לדעתי צריך להגיע, זה דבר חדש, אין כזה בעולם, משהו כזה, והכנסנו מוד הפצצה חדש לפנטום, שנקרא, קראו לו לופט. והפצצה הקודמת, המוד של הזאת שעשינו את החטף, והפצצת צלילה, קראו לזה דייב טוס. אז אנחנו קראנו למוד החדש לופט טוס. כן, בזה, היום בעברית, היום כבר לא מדברים בזה, קוראים לזה קלע, לדבר הזה, שבו מטוסים עוברים מעל, צריך לבנות, אם זה עובד, צריך לבנות לאורך התעלה מגדלים, כדי שהמטוסים יעברו מעליהם, מגדלים שמיקומם ידוע במדויק, המטוסים יעברו מעליהם לחוץ את ה-IP הזה, וכל השאר זה, אתה צריך לטוס לכיוון המטרה, יש לך אפילו עזרים במכשור שעוזרים לך למשוך נכון, והפצצה משתחררת אוטומטית. הולכים לטוס, בטיסה הראשונה עם האישור המפוקפק שקיבלנו אז, הנווט הוא דוד יאיר, טייס אני כבר לא זוכר מי זה היה, והם זורקים את הפצצה, ה-CB שאני חישבתי היה סתם, אני לא זוכר, אבל משהו כמו 1.2 נגיד. שמים 1.2, טסים, פצצה פוגעת איזה 500 מטר אחרי המטרה. אז דוד יאיר אומר, אוקיי, אולי ה-CB ששמנו הוא גדול מדי, נקטין כאילו את ה-G, בשביל שזה יהיה, המחשב יחשב נכון, אז הוא אומר, בוא נשים 1.1. צמצם, את המספרים שאני אומר לך עכשיו זה סתם אני ממציא, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, הוא מקטין את ה-CB שאני אמרתי, עד לרגע ששמים CB מסוים, ואז פוגעים באזור של המטרה. גם כן, בדיוקים של 100 מטר. לא בול במטרה, אבל הרעיון שלנו היה לזרוק עם השיטה הזאת של קלע, לא פצצות בודדות, אלא מצררים. היה לנו מצררים. מצרר, הרדיוס, התפזרות הפצצונות הוא יותר מ-100 מטר. אם אתה זורק מצרר על סולת טילים, הלך עליה, כי
המון רכיבים שם מאוד רגישים, כן? גם צצונות של כמה קילוגרמים בודדים חומר נפץ, אתה פוגע. אז סדר גודל של 100 מטר התאים לנו. טוב, קורא לי פתאום רמ"ח אמל"ח, ואומר לי, אתה שמעת על התוצאות של הזה, הם עוד לא חזרו מהטיסה, אבל הם הגיעו, צלצלו אליו, ואמרו לו ששמנו CB 0.5, זאת אומרת מתחת ל-1, אז זה פגע. כנראה איציק עשה איזה טעויות בחישוב. אז קורא לי רמ"ח אמל"ח, אומר, אתה יודע שזה וככה, אז תבדוק אולי משהו במחשב, בזה וככה, אני אומר לו, תקשיב. זה מחשב אנלוגיה, זה קל להגיד, אחרת לא הייתי יודע מה להגיד. CB מכפיל את ה-G. כן? להגיד שאתה שם CB פחות מ-1, זאת אומרת כאילו יש פחות מה-G של כדור הארץ. כן? זה רק משהו עם מנוע, יכול לעבור יותר טווח ממה שהגרביטציה מאלצת אותו. כן? אין לנו מנוע. זה לא יכול להיות. יש טעות אי שם במחשב הזה, הלחמה אולי לא נכונה. עכשיו לקח המון זמן לוויקטור שנקר, למצוא איפה הוא הלחים לא נכון במחשב. מתברר, אני אגיד לך למה זה לקח זמן, משהו עשה הערקה. בשינוי שעשינו במחשב, נוצרה הערקה לדופן של הקופסה, וכתוצאה מזה זה לא עבד. עכשיו, כשאתה בודק את המחשב על שולחן מצופה פלסטיק שעבה במעבדה, אין הערקה, לא עושה כלום. כשאתה טס איתו, הוא עושה הערקה לגוף של המטוס, וזה לא מצליח. אז לקח המון, זה סוג תקלות שנורא קשה למצוא אותם, כן? עד שוויקטור עלה על העניין הזה, ושינינו, וזה עבד. עשינו ממלחמת יום כיפור, אני רק מקדים קצת המאוחר, עשינו למעלה מ-2,000 גיחות של קלע, בלי עבודות בכלל. זה גם ברור למה, כי אתה לא נותן זמן, אתה גם מתגבר דרך אגב על הנ"מ הקרוב למטרה, כי אתה לא מתקרב לדבר הזה, אתה פה כבר, כן, אתה כבר חוזר לאחור, עשינו בלי עבודות בכלל, 0 עבודות. היו לנו עבודות מתקלות של המטוס וזה, מדברים אחרים, אבל לא מהיפגעויות של טילים. בכל אופן, זה, כל הסיפור הזה שאני מספר עכשיו של הניסויים האלה, זה ב-71. מתלהב חיל האוויר, כולו, מזה, רגע, יש לנו בעצם משהו, עבד בניסויים, דיונים אצל מח"א, אישורים, זה, בנייה, זה, ומח"א ממליץ על שלושתנו, סרן יאיר דוד, אני אומר לפי סדר הדרגות, סגן ויקטור שנקר וסגן איציק בן ישראל, לקבל פרס ביטחון ישראל, וקיבלנו ב-72, תחילת 72, עושים את זה קרוב ליום העצמאות, מאי שם, משהו כזה, אנחנו הלכנו שלושתנו, עלינו לבמה וקיבלנו פרס ביטחון ישראל. עכשיו אני זוכר גם, אני רגע אקדוטה קטנה, נתנו 2 פרסי ביטחון ישראל ב-72, אחד לנו, ואחד לטליק על גשר הגלילים, שפתר בעיה אחרת, זה אם יום אחד נצטרך לחצות את התעלה, איך נזרוק עליה גשר בזה, ואני זוכר שאמרתי לעצמי, וואו, תראו, טליק, רואי הסגן רמטכ"ל, אני עוד הייתי בתיכון, כן? ואני עכשיו כזה סגן, 3 שנים באוניברסיטה, 2 בחיל אוויר, זה 5 שנים, אז אומרת אני בן 24. בן 24 קיבלתי פרס ביטחון ישראל, תראה איפה בכל גדולי האומה לוחצים לך את היד, ושר הביטחון דרך אגב דיין, שכן פעם ראשונה ראיתי אותו כזה מקרוב. ואני זוכר איך נפעמתי מהקרבה לטליק, כן, לא כי זה באמת, תחשוב במונחים של בן אדם בן 24. אז קיבלנו פרס ביטחון ישראל. עכשיו אני חוזר איתך ל-72. 72,
אני גומר לבנות בראש שלי את כל המודל של S6, שהוא אחר, כן? בונה אותו, והולך לראש המדור שלי במחלקת מבצעים, ואומר לו, אם אנחנו נעשה את זה, ניקשל חרוצות. נעשה את התקיפה שתכננו אותה, בהנחה שה-S6 זה כמו שהאמריקאים אומרים, ניקשל חרוצות, מוטב לבוא מהגובה, או לעשות, בטייסת 107 פיתחו עוד לפני המלחמה, אבל בקצב נמרץ, כשהמלחמה התחילה, לא ידענו שתהיה מלחמה, כן? אבל תגברו את זה, פיתחו יעף שנקרא חטף מושעה. הרעיון הוא אותו דבר כמו שאמרתי לך חטף, אבל יותר מרחוק ויותר גבוה. הזמן חשיפה שלך הוא הרבה יותר גדול, כן? אבל זה אותו הרעיון של החטף, שגם עליו, גם לא עשינו שקפים, עשינו שקפים לשקפי המט של חקר ביצועים, ככה קראו להם. חטף מושעה, אז מוטב לעשות את זה עם חטף מושעה, כן? כי ה-S6 הוא רק 15 קילומטר, הוא לא משפיע כמעט על כן, אתה, בין קוף חול, אין לו הזדמנות ירי יותר מאחת. אין לו, זה לא מה שאתה חשבת בזה. אז הוא אמר לי, תכתוב את הכל. זה, אתה רוצה שידון בזה ברצינות, חקר ביצועים, כותבים. ותשלח גם לראש הענף. ראש המדור, אני עושה את זה, כותב, עושה חשבון, עושה את החישוב. מה יקרה אם אנחנו נעשה את התקיפה כמו שתכננו אותה? ניפגע מאוד מהנונם, הסברתי את זה כבר מקודם. כי אתה טס בגובה 30 מטר מהרגל, ישר, לא מתמרן, לא כלום, בשביל זה כל הנונם בעולם יראה לך, היו גנדישים וכל מיני כאלה. עכשיו, אתה לא יודע מראש, אתה עושה, איך עושים חשבון כזה? אתה לא יודע שאם פעם תהיה מלחמה שאתה לא יודע מתי, איזה בדיוק נתיב, איזה מטוס יטוס, כי איפה יהיו הסוללות, הם לא עכשיו שם, הם עוד שם בדיר אזור. ואתה עושה את זה סטטיסטית, כן? כמה תותחי גנדי שיש פר קילומטר מרובע. כמה המטוסים אנחנו מכניסים. תעשה מה הסיכוי שזה יהיה בטווח כזה וכזה, התפלגויות. אתה מכפיל את כל המספרים, כמה מטוסים אנחנו נאבד מהמטס הראשון, יצא לי 6.5. אז כתבתי. עכשיו, הייתי טירון, כולי היה, אמרתי לך במשהו כמו 2 בחיל האוויר. 2.5 כבר. טירון לגמרי. לא ידעתי שאם יוצא לך 6.5, אין דבר כזה חצי מטוס, כן? זה לא מעורר כבוד אצל הטייסים, אם אתה אומר להם, תעשו את זה, יפלו לכם 6.5 מטוסים. אז תוך כדי המלחמה כבר למדתי, מלחמת יום כיפור שקרתה אחרי זה, למדתי שאם יוצא לך 6.5, תכתוב 6/7. היום בגילי, שאני לפעמים נותן להם הרצאות, אני אומר, אם יוצא 6.5, אז תכתבו 5-10. זה כבר יש לי את הניסיון, הסיכוי שאתה חישבתי על משהו מכל ההתפלגויות האלה, וזה יצא משהו מדויק, הוא קטן, כן? זה נותן לך את הסדר גודל. חישבתי את כולם מנונם, לא מטילים. מטילים אף אחד, כי ה-S6, שמתי אותו כמו שאני חושב, לא כמו שאמרו לנו האמריקאים. אז בתכנון משתמשים בשקפי החטף האלה, שקפי המט בזה, אז לא נפגע מהטילים, רק מהנונמה ומהנונמה, אבל זו כמות גדולה, 6.5 מטוסים. בלי שאנחנו יודעים את המכתב הזה שאני שלחתי אותו כן לראש המדור רב סרן איתן בן אליהו, לראש הענף קרב, מדור א' בענף קרב, במחלקת מבצעים, זה היו השמות אז, ראש ענף קרב, סגן אלוף אביהו בן נון, ולרמ"ח מבצעים, אלוף משנה גיורא פורמן, וקורא לי אביהו, ואומר לי, למה לא שכתבת את מח"א? אז אני, אתה יודע, סגן אני, אז עוד היה לי כזה, אני יודע, מכתבים את מח"א וזה, אז אמרתי, תכתב גם את מח"א. שלחתי את זה גם למח"א, בני פלט.
בעצת אבי ובינו. להפתעתי הרבה מאוד, אז מח"א עשה על זה דיון. הוא עשה דיון, שבו בדיון התברר שכל החישובים שלי הם לא בנויים על המודיעין שיש לנו על ה-SS6. נהפוך הוא, החליט סגן איציק בן ישראל, שהאמריקאים, המודיעין שיש לנו הוא שגוי, הוא יש לו בראש SS6 אחר לגמרי, והוא מחשב לפי מה שהוא רוצה, וכתוצאה מהדבר הזה יוצא לו מספר בלתי הגיוני של מטוסים שיפלו מהמטוס הראשון. ולא סתם, זה מספר כזה גדול של מטוסים, אז הנועלים היו, אתה נפגע, אתה חוזר עם הבן זוג שלך, אתה לא סתם, כן, פגזנו מהם, גם לא מפיל אותך הרבה פעמים, הרבה, תלוי, לפעמים מפיל, אבל בדרך כלל, פוגע בהרבה, זאת אומרת, כמות הנפגעים שהיה לנו, לא מאלה 6.5 זה מה שיפול, אבל כמות המטוסים שחישבתי שיפגעו ולא יפלו, זה כמעט כל המטוסים. כן, כמות אדירה של מטוסים. חוזרים, לא ממשיכים את זה שפתאום פגע לך משהו בכנף, לא נפלת, אבל איך תדע אם עכשיו תכף הדלק לא יישאר, תכף זה יהיה לך אש, תכף זה. אז בכלל, התקיפה לא תגיע בכלל בכמויות משמעויות לטילים ולא נפגע בכלום. אז גם לא נפגע, גם לאבד 6.5 מטוסים. מח"א עשה על זה דיון, אבל התברר לו שהכל בנוי על השערות. אז הוא סיכם משהו שאני חושב שאם אני במקומו, הייתי מסכם אותו דבר. עושים שני דברים. אחד, ממשיכים לתכנן לפי המודיעין שיש לנו מהאמריקאים. ובמקביל פונים לאמריקאים עם כל הסיפור של בן ישראל, ומבקשים מהם שיבדקו למה זה סותר את זה, למה זה מסבירים להם, שיבדקו ויחזרו אלינו עם תשובה מה זה באמת. איציק, אני רוצה להודות לך על הדברים עד כאן, וניפגש במפגש הבא. תודה רבה.